פרשת השבוע, פרשת שמיני, שנת תש"פ, עוסקת הפרשה בתחילתה בנושא חנוכת המשכן, והיא ביום השמיני, אומרה שהיא ראש חודש ניסן היה, היום שבו נחנך המשכן, ולקראת סוף הפרשה עוסקת התורה בנושא מאכלות אסורות, והיינו רוצים בעזרת השם לדבר, הנושא המרכזי שנעסוק בו היום זה נושא מאכלות אסורות נקדיש את השיעור לרפואת כל חולי עמו ישראל ובפרט חולי המחלה הנוראה הנקראת קורונה ולרפואת עם של הרב אברהם ישעיהו בן הדסה והרבנית הצדקנית אשת חבר מרת מינדליה בת בלומה בתור שער חולי ישראל שקדוש ברוך הוא בעזרת השם משלח רפואה שלמה ומזור לכל חולי עמו ישראל ויתמיד את בריאותם של הבריאים התורה פותחת, בפרק י"א, פותחת התורה, דברו אל בני ישראל לאמור, זאת החיה אשר תאכלו מכל הבהמה אשר על הארץ. כל מפרסת פרסה ושוסעת שש הפרסות, מעלת גרה בבהמה, אותה תאכלו. אך את זה לא תאכלו ממעלה הגרה וממפרסי הפרסה, את הגמל כי מעלה גרה הוא, ופרסה איננו מפריס, טמא הוא לכם. והשאלה הראשונה שצריכה ביאור, מה פירוש הדבר דברו אל בני ישראל לאמור זאת החיה אשר תאכלו? מדוע התורה משתמשת בשם חיה? הספתי חכמים שואל שהמילה חיה בכלל מיותרת דברו אל בני ישראל לאמור זאת אשר תאכלו מכל הבהמה אשר על הארץ לשמה נאמר המילה חיה? המילה חיה מיותרת היה אפשר להסתדר גם בלי המילה הזאת השאלה יותר קשה בפרשת ראה, אומרת התורה, זאת הבהמה אשר תאכלו, שור, שכבשים, שכסבים ושא עיזים, שם לא נאמר בכלל חיה, אומרת התורה, זאת הבהמה אשר תאכלו, בלי לציין את המילה חיה, למה כאן התורה הכניסה גם את המילה חיה? ישנם עוד כמה וכמה שאלות, אני לא בטוח שהיום נצליח להקיף אותן. השאלה הנוספת ששואל הכלי יקר למה כתוב ממעלה הגרה וממפריסי הפרסה? היה צריך לומר ממעלה הגרה ומפריסי הפרסה, יש כאן מ"ם מיותרת שעליה מדבר הכלי יקר. שאלה נוספת שהגאון מבין לה ועוד מתייחסים לזה, מה מונח כאן בסימני הטהרה שישנם בבעלי חיים, מעלה גרה ומפריסי הפרסה, למה בחר הקדוש ברוך הוא לציין את המעלות האלה דווקא בטהרתם של הבהמות. יכל להיות שבהמה שהיא טמאה, יהיה לה זנב, ובהמה שהיא טהורה, לא יהיה לה זנב. או כל מיני שינויים כאלה, למה נבחר העניין הזה של מעלה גרה ומפריסי הפרסה, יש על זה גאון לוינה, אני לא בטוח שנספיק להקיף את זה בשיעור של היום, אבל בכל אופן, ניכנס לתוך הדברים של חז"ל הקדושים ומהם נתחיל את השיעור. רש"י הקדוש כשהוא בא לבאר למה נאמר בתורה זאת החיה אשר תאכלו מכל הבהמה אשר על הארץ אומר רש"י חיה לשון חיים לפי שישראל דבוקים במקום ורואים להיות חיים לפי כך הבדילה מן הטומאה וגזר עליהם ולאומות העולם לא אסר כלום מביא רש"י משל לרופא שנכנס לבקר את החולה רש"י לא מציין את כל המדרש רש"י אומר תעיין בתנחומה שם תמצא את המדרש ונקרא את הדברים בתנחומא, פרשת שמיני. רב תנחומא בן חנילוא יאמר. התיר להם, הקדום אחו התיר לאומות העולם את האיסורים, את השקצים ואת הרמסים. ולעם ישראל הוא אסר. משל למה הדבר דומה? משל לרופא שהלך לבקר שני חולים. ראה אחד מהם שהיה בסכנה, אמר לבני ביתו, תנו לו כל מאכל שהוא מבקש. הוא ראה אחד בסכנה, אמר כל מאכל שהוא מבקש, תנו לו. רע אחר שעתיד לחיות, אמר להם כך וכך מאכל יאכל וכך וכך מאכל לא יאכל. אמרו לרופא, מה זה? למה לאחד אתה אומר תאכל כל מה שהוא רוצה ולאחד אתה אומר את זה תאכל ואת זה לא? אמר הרופא, לזה שהוא לחיים, אמרתי לו זה אכול וזה אל תאכל. אבל אותו שהוא למיטה, אמרתי להם כל מה שהוא מבקש תנו לו, שאינו לחיים. זה שעתיד לחיות, היות הוא עתיד לחיות אז אמרתי את זה תיתנו לו ואת זה לא תיתנו לו כדי שההחלמה, כדי שהשיקום שלו יצליח יותר אבל אחד שאני רואה ששום תהליך של שיקום לא יעלה בידו אם לא יעלה בידו לכן מה צריכים לעשות? אפשר לתת לו הכל לאכול, שום דבר לא אמור להפריע לו כך הקדוש ברוך הוא התיר לגויים שקצים ורמסים אבל ישראל שהם חיים אמר להם והייתם קדושים כי קדוש אני אל תשקצו את נפשותיכם את זה תאכלו ואת זה לא תאכלו, לא תטעמו בהם ונטמאתם בם, למה? שהם חיים, שנאמר ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. ההבדל שישנו בין אומות העולם לבין ישראל, מה ההבדל שישנו? עם ישראל שאמור לחיות, אומר להם הקדוש ברוך הוא את זה תאכלו ואת זה אל תאכלו. אומות העולם שלא אמורים לחיות, אומר הקדוש ברוך הוא אתם יכולים לאכול שקצים ורמסים, אין עם זה שום בעיה. אומר המדרש לפי שם חיים שנאמר ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום דבר נוסף אומרים לנו חז"ל שאכילת השרצים והרמסים גורם, גורמת לדבקות בקדוש ברוך הוא שנאמר ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום וכאן אנחנו רוצים לשאול שאלה מאוד פשוטה למה שבת לא נחשבת דבקות בקדוש ברוך הוא? למה הקדוש ברוך הוא לא אומר אתם תשמרו שבת כי אני רואה שאתם חיים ודבוקים בי תשמרו שבת אומות העולם שלא דבקים בי, שלא ישמרו שבת. למה דווקא למאכלות אסורות, אומר הקדום ברוך הוא, אתם דבקים בי, היות ואתם דבקים בי, תשמרו על מאכלות אסורות. אומות העולם שלא דבקים בי, יש לנו שני חלקים, א' כל אתם חיים, אז לכן תשמרו את העניין של מאכלות אסורות. אומות העולם שהם לא לחיים לא ישמרו. דבר נוסף, יש כאן את הנושא של הדבקות בקדוש ברוך הוא. אז למה דווקא הנושא של מאכלות אסורות נבחר לדבקות בקדוש ברוך הוא יותר מכל דבר אחר? כדי להבין את הדברים האלה הייתי רוצה לפתוח בנקודה נוספת, תוספת על מה שאמרנו, זה נמצא בדברי מדרש רבה, בפרשה שלנו, תוספת למה שאומר התנחומה. אומר המדרש, עובדי כוכבים שאינם לחיי העולם הבא, עובדי כוכבים שלא שייכים לחלק לעולם הבא, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. כתיב כתיבי, לכן צריכים להישמר ממאכלות אסורות, זאת הבהמה אשר תאכלו. אומות העולם שאין להם עולם הבא, לכן נאמר, כירק עשב נתתי לכם את כל, אתם יכולים לאכול כל דבר, אין עם זה שום בעיה, חוק דבר אחד שנאסר עליהם זה אבר מן החי, אתם יכולים לאכול כל דבר. משמע מכאן, שעם ישראל חי, לכן נאכל עליו מאכלות אסורות, עם ישראל דבוק בקדוש ברוך הוא, לכן נאסר עליו מאכלות אסורות, עם ישראל יש לו חלק לעולם הבא, לכן נאסר עליו מאכלות אסורות. עד כאן מצאנו שלושה חלקים. במדרש רבה, ויקרא רבה פרשה י"ג, אומר המדרש, אמר רבי ברכיה בשם רבי יצחק, אריסטון, הכוונה לסעודה, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות לעבדיו הצדיקים לעתיד לבוא, וכל מי שלא אכל נבלות בעולם הזה, זוכה לראותו בעולם הבא. הדע הכתיב, וחלב נבלה וחלב טרפה יעשה לכל מלאכה, והחול לא תאכלוהו, בשביל שתאכלו ממנו לעולם הבא. לפיכך משה מזהיר את ישראל ואומר להם, זאת החיה אשר תאכלו. פירוש הדבר שהסעודה שבעזרת השם נזכה לעתיד לבוא, סוכת תורו של הלוויתן, נזכה לאכול משור הבר ויין המשומר לצדיקים לעתיד לבוא, הסעודה הזאת אם נאמר שזו סעודה גשמית, יש מחלוקת במפרשים הכוונה לסעודה גשמית וסעודה רוחנית, היכולת לקבל את החלק הרוחני הזה או הגשמי הזה הוא רק למי שנשמר ממאכלות אסורות, עד כאן דברי המדרש בויקרא רבה פרשה י"ג. שאלה נוספת קשורה לדברי גמרא במסכת נידה, גמרא מפורסמת מאוד בנידה דף ל. אמר רב שמילוי, למה הבלת דומה במי אמו? ‫לפנקץ שמקופל ומונח ידיו על שני צדעיו, שתי אציליו על שני ערכובותיו, בית עקביו על בית אגבותיו, וראשו מונח לו בין ברכיו, ‫ופיו סתום וטבורו פתוח, אוכל ממה שאימו אוכלת, ‫ושותה ממה שאימו שותה, ואינו מוציא ראי שמא יהרוג את אימו. וכיוון שיצא לאוויר העולם נפתח הסתום ונסתם הפתוח שאלמלא כן אינו יכול לחיות אפילו שעה אחת ונר דלוק לו על ראשו וצופה ומביט מסוף העולם ועד סופו שנאמר בהילו נרו עלי ראשי וכיוון שבא לאוויר העולם אומרת הגמרא בא מלאך וסותרו על פיו אנשים חושבים בטעות שזה החריץ הזה שנמצא כאן על השפה העליונה זה ודאי שלא הכוונה לזה בא מלאך וסתרו על פיו ומשכח כל התורה כולה כי החריץ הזה שנמצא כאן יש גם לאבו עלה, זה לא קשור לעניין של משכח את כל התורה, אז ודאי שלא החלק הזה, הוא פשוט מכה אותו על הפה, במהלך וסותרו על פיו, ומשכח כל התורה כולה, שנאמר, לפתח התת רובץ. ואינו יוצא משם, אומרת הגמרא, עד שמשביעים אותו, שנאמר, כי לך תיכה כל ברך, תישבע כל לשון, אומרת הגמרא, כי לך תיכה כל ברך, זהו יום המיטה, שנאמר לפניו יכרעו כל יורדי עפר. תשבע כל לשון זה יום הלידה שנאמר נקי כפיים ובר לבב אשר לא נשא לשווא נפשי ולא נשבע למרמה משביעים אותו ומה יהיה השבועה שמשביעים אותו אומרת הגמרא במסכת נידה תהי צדיק ואל תהי רשע ואפילו כל העולם כולו אומרים לך צדיק אתה, היה בעיניך כרשע והווי יודע שהקדוש ברוך הוא טהור ומשרתיו טהורים ונשמה שנתן בך טהורה היא אם אתה משמרה בטהרה מוטב ואם לאו הרי נוטלה ממך עד כאן דברי הגמרא במסכת נידה בדף, בדף ל. ידועה שאלתו של האדמו"ר מסטמר שאלה מאוד מאוד יפה ששאל האדמו"ר רבי יואל מסטמר זכר צדיק וקדוש לברכה כתוב בגמרא שהוא יוצא במלאך וסותרו על פיו שאל האדמו"ר מסטמר כתוב בגמרא שיש לו נר דלוק על ראשו ורואה מסוף העולם ועד סופו מה קורה עם זה? לכאורה הדבר הזה פלא. אם אתה מדבר איתי שיש לו נר דלוק לו על ראשו, אז צריך לומר, והמלאך, ברגע שהוא יוצא, המלאך מכבה את הנר הזה, וזה לא נאמר. הגמרא רק אומרת שהוא סותרו על פיו ומשכח כל התורה, מה קורה עם הנר הזה? אמר האדמו"ר מסטמר תשובה מאוד יפה. אמר, תדע לך שהנר הזה נמצא, רק הנר הזה אפשר לראות איתו מסוף העולם ועד סופו, רק למי שלמד את כל התורה בחזרה. אז כל זמן שאתה נמצא במאי עמך ואתה לומד את כל התורה כולה באמצעות התורה, כי נר מצווה ותורה אור, אתה יכול לראות מסוף העולם ועד סופו. הוא אמר, הנר נמצא, אתה יכול להמשיך לראות מסוף העולם ועד סופו. מה צריך לעשות? דבר אחד אתה צריך לעשות. מה אתה צריך לעשות? אתה צריך להחזיר לעצמך את כל התורה שלמדת בה ממך, ואז אתה יכול להמשיך לראות מסוף העולם ועד סופו. לכן הגמרא לא אומרת שהמלאך מכבה את הנר, כי הנר נשאר כל הזמן. הנר נשאר, צריך פשוט למדות אותו בבטריה. בטריה, כשאתה לומד את כל התורה כולה, אתה מחזיר בחזרה לראות מסוף העולם ועד סופו במדרש תנחומא בפרשת תזריע, ורש"י בתחילת פרשת תזריע אומר למה התורה מביאה קודם כל לפרשת שמיני, דיני הבהמות, החיות והעופות, השקצים והרמסים, ובפרשת שבוע הבא התורה מדברת על טהרת היולדת אישה כי תזריע וילדה זכר, לכאורה האדם הוא נזר הבריאה, הדינים של האדם היו צריכים להיות לפני הדינים של הבהמה, למה התורה מתחילה קודם כל בדיני בהמה, את מה מותר לאכול ומה אסור לאכול, ואחרי זה התורה מתייחסת לדיני טומאה וטהרה של היולדת, לכאורה דבר זה פלא. אז רש"י, בתחילת פרשת תזריע שנקרא בעזרת השם בשבוע הבא, מביא רש"י, אמר רב שמילואי, כשם שיצירתו של האדם, אחר כל בהמה חיה ועוף במעשה בראשית, הרי ידוע לכולם שהאדם הוא האחרון למעשה בראשית, הוא נברא אחרון למעשה בראשית, הוא נברא ביום שישי, וחז"ל, בגמרא במסכת סנהדרין, במדרשי חז"ל, שואלים חז"ל ולמה נדע, למה נברא האדם אחרון, אומרים חז"ל הוא נברא אחרון בגלל סיבה פשוטה, כיוון שאם תזוח עליו דעתו, יאמרו לו תשמע יתוש קדמך, שלשול קדמך, או אומרים חז"ל כדי שיגיע לעולם וימצא את כל העולם מוכן, כמה וכמה תשובות שאומרים חז"ל אומר אז שהתעורש רב שמילואי, כשם שיצירתו של אדם אחר כל בהמה חיה ועוף, האדם הרי נברא אחרון למעשה בראשית, כמו שחז"ל מביאים במדרש, בפרשת אמור, אותו דבר נמצא גם בגמרא, בסנהדרין, בעוד מקומות, שעה ראשונה עלה במחשבה, שנייה נשא עם מלאכי השרת, בשלישית קיבץ ספרו, ברביעית גיבלו, בחמישית רקמו, בשישית עשהו גולם, בשביעית נפח בו נשמה. אז האדם נוצר ונכנסה בו הנשמה בשעה השביעית של היום זה כבר היה אחרי שבשעות הבוקר הקדוש ברוך הוא ברא את הבהמות והחיות אלה כבר נבראו בבוקר אומר רש"י כשם שבריאתו במעשה בראשית היה אחרון למעשה בראשית ככה גם הוא מופיע אחרון אחרי בריאת הבהמות החיות והעופות לכן פרשת שמיני שעוסקת בבהמות החיות והעופות נמצאת לפני בריאת האדם כמו שהאדם נברא אחרון אותו דבר הוא נמצא גם אחרון בסדר אלה הדברים שאומר רש"י במדרש תנחומה, בפרשת תזריע, פרשת, פרשת שבוע הבא, התורה הולכת בקו אחר, המדרש הולך בקו אחר לגמרי. אמר אדם, אחר שברא הקדוש ברוך הוא כל הבהמות והעופות והשרתים והרמסים ואחר כך ברא אותי, הקדוש ברוך הוא ברא את הכל ואני בסוף נבראתי לכל אני הנרין נזר הבריאה. כך אומר המדרש, התינוק הזה, עד שלא יצא ממעי אמו, הקדוש ברוך הוא מצווה אותו ואומר לו, מזה תאכל ומזה לא תאכל. עד שהתינוק יוצא החוצה ונמצא במי אימו, הקדוש ברוך הוא אומר לתינוק את זה תאכל ואת זה לא תאכל, הוא מראה לו, כמו שמשה רבינו כתוב בחז"ל, הראה להם כל אחד ואחד את הבהמות והחיות והעופות, הקדוש ברוך הוא גם הראה למשה רבינו את כל הבהמות והחיות והעופות, ככה הקדוש ברוך הוא אומר לו, זה מותר לאכול וזה אסור לאכול, אומר המדרש, וזה לכם הטמא, את זה תאכלו ואת זה לא תאכלו ומשהוא מקבל על עצמו במי אימו, אחרי שאומר לאדם ריבונו של עולם, אני מקבל על עצמי את זה לאכול ואת זה לא לאכול, אומר את האומר המדרש, הוא מקבל על עצמו במי אימו, כל המצוות שבתורה אחר כך נולד. לקח כתיב, אישה כי תזריע. עד כאן הדברים. פירוש הדבר, אם נחזור על מה שאומר לנו המדרש, יש במדרש הזה שני חלקים. עד שלא יצא במימו, הקב"ה הוא מצווה אותו ואומר לו מזה תאכל ומזה לא תאכל ומה הוא אומר לו? אחרי שהוא אומר לו זה תאכל הוא מקבל על עצמו אחרי זה מה הוא אומר? הוא מקבל על עצמו כל המצוות שבתורה ואחר כך נולד. בא רבי צדוק הכהן מלובלין פרשת שבוע הבא פרשת תזריע בספרו פרי צדיק בעוד ג' ושואל אני לא מבין מכל מה שיש לך בתורה לצוות את התינוק לפני שהוא נולד לא מצאת מה לצוות אותו? רק על מאכלות אסורות? תגיד שאתה מצווה אותו על שבת, אתה מדבר אותו על טהרה, לא חסרות מצוות, למה דווקא זו המצווה הזאת שעליה הקושבוך הוא מצווה אותו ואחרי זה הוא מצווה אותו על כל המצוות כולם. אחד המפרשים על התנחומה נקרא בשם ענף יוסף, הוא שואל שאלה עצומה, אומר המדרש סותר את עצמו מסופו לראשיתו, יש כאן סתירה מפורשת. בהתחלה הוא אומר שפורטים לפניו רק מצווה אחת, מה פורטים לפניו? רק את המצווה של מאכלות אסורות בסוף מה הוא אומר? שאומרים לו את כל התורה כולה, כל המצוות של התורה ואחר כך הוא יוצא החוצה. נשאלת השאלה, אם אתה אומר שמצווים אותו את כל המצוות כולם, אז מה אתה מדגיש לי באופן מיוחד את המאכלות האסורות? בכלל מתי ימנה? אם אתה מכניס גם את כל המצוות כולם, אז גם המאכלות האסורות גם כן נמצאים בתוכו, למה אתה מייחד אותם? כותב העונף יוסף, פירוש עצום, למדנו מכאן שכל המצוות וכל לימוד התורה תלוי במצווה זו, שלא לאכול דבר טמא. ויבואר על פי מה שכתבו הראשונים למה הרחיק הקדוש ברוך הוא את ישראל מדברים טמאים הללו מרוב עכירותם וטומאתם המטמטמים לב האדם ומשככים לימוד התורה היות <coughs> ומאכלות אסורות משכח את לימוד התורה לכן הוא פתח בדבר הזה, אתה הולך לצאת החוצה, מה התפקיד שלך? ללמוד תורה, לעסוק בתורה, תדע לך שמאכלות אסורות משכיחות את התורה, מטמטמות את הלב. אומר הענף יוסף, לכן זאת הסיבה שמכל המצוות כולם הוא נתן לנו דווקא מאכלות אסורות, כי זה הדבר הכי חשוב, אחרת אתה משכח את התורה שלמדת. שאלה נוספת במקבץ הזה, בסוף הפרשה שלנו, כאשר התורה מסיימת את המאכלות אסורות, שלושה פסוקים לפני סיום הפרשה כי אני השם המעלה אתכם ארץ מצרים להיות לכם לאלוקים וייתם קדושים כי קדוש אני כותב רש"י כאן הוא מעתיק דברי הגמרא במסכת במא מציאה מבלי להיכנס לביאור הגמרא אומר רש"י בכולם כתיב הוצאתי וכאן כתיב המעלה תנא דבי רבי ישמעאל אלמלא לא העליתי את ישראל ממצרים אלא בשביל שאין מטעמים בשרצים כי שאר אומות דיים היה מספיק להעלות אותם ממצרים רק בשביל זה שהם לא מטעמים בשרצים וכל אחד שואל את עצמו, מה מיוחד במאכלות אסורות? יש הרי מצוות הרבה יותר חשובות. יש שבת, יש כל מיני מצוות חשובות יותר. מה למה דווקא המעלה שהיה שווה להעלות אתכם ממצרים, רק בשביל זה. אנחנו בסך הכל נמצאים שעות ספורות אחרי היציאה ממצרים. רק אתמול היינו בשביעי של פסח, אנחנו כבר נמצאים יום אחרי שביעי של פסח, אומרת התורה, אתה יודע למה העליתי אותך מארץ מצרים? כל זה שהעליתי אותך ממצרים זה רק כדי שלא תאכל מאכלות אסורות. וכל אחד שואל את עצמו מה מונח כאן, בעומק הדברים, אם אתה רוצה משוואה. כמו שאת התינוק מלמדים אותו לפני שהוא יוצא, מלמדים אותו מאכלות אסורות, עם ישראל יצא ממצרים, אתה בחינות של תינוק, כמו שנאמר ביום הולדת אותך, אתה נולדת כעובר, כמו אדם ששומד בהמה ממאימה, אז זה נקרא הולדת מחודשת של עם ישראל. כל זה מה שיצאנו משם זה מאכלות אסורות, בדיוק כמו תינוק שאתה מזהיר אותו, מה אתה מזהיר אותו אומר המדרש תנחומה. אתה מזהיר אותו על מאכלות אסורות אותו דבר גם כאן, כל הנושא הוא נושא של מאכלות אסורות והשאלה מה מונח כאן שכל היסוד של העלייה ממצרים היה לצורך העניין הזה. כדי להבין את הדברים נציב עוד כמה וכמה שאלות ולאחר מכן נתחיל לסגור פינות. ישנם בש"ס בכמה וכמה מקומות המעניין הוא שבמסכת אחת הוא מופיע בשלושה דפים אחד אחרי השני הוא מופיע במסכת חולין בדפי עמוד ב' ו' עמוד א', ז' עמוד א', גמרא בגיטין דף ז', אומרת הגמרא השת בהמתן של צדיקים, אין הקדוש ברוך הוא מביא תקלה על ידם, צדיקים עצמם לא כל שכן. איפה אתה רואה שהקדוש ברוך הוא לא מביא תקלה לבהמתם של צדיקים? מביאה הגמרא סיפור על רבי פנחס בן יאיר שהחמור שלו לא רצה לאכול דבר שאיננו מאוסר הסיפור עצמו מופיע ביתר הרחבה במדרש רבה בראשית רבה פרשה ס', שם שואל המדרש שאלה עצומה כתוב שאליעזר שהוא הלך, שהוא הלך עם הגמלים, עשרה גמלים מגמלי אדונה, כתוב ויפתח, הוא פתח את הזמם שהיה להם על, ה, על הפה כדי שלא ילכו לראות בשדות זרים, אז הוא היה שם עליהם את הזמם על הפה, שואל המדרש שאלה פשוטה מאוד, למה אליעזר רב אברהם צריך לשים זמם על הפה של הגמלים. אם אתה רואה שהחמורים של רבי פנחס בן יאיר לא אכלו דבר שאינו מוסר, אז איך יכול להיות שהבהמות של אברהם אבינו יאכלו דבר גזול? ודאי שהם לא יאכלו דבר גזול, כי זה דבר שאסור לאכול אותו. אז למה שמו להם, מה מונח כאן בכל היסוד הזה ששמו להם זמם על הפה? כך שואל המדרש. ושם הביא המדרש את הסיפור עם החמור של רבי פנחס בן יאיר. אומרת הגמרא, שגנבים, שודדים, ליסטים, גנבו את החמור של רבי פנחס בן יאיר. לא יודע מה החמור הזה כל כך משוכלל שגנבו דווקא את החמור שלו, אבל למציאות גנבו את החמור שלו ולקחו אותו לתוך מערה. במערה הזאת שמו בפני החמור שעורים ואמרו לו בבקשה אתה יכול להתחיל לאכול את השעורים והחמור הזה לא אכל, אומרים המפרשים שם במדרש, א' כל כי זה לא היה מאוסר וב' כיוון שכל מה שיש בידם זה גזל, אז הוא לא רצה לאכול מן הגזל זה יותר מסתבר שזה העניין הזה של הגזל, כיוון שהמידרש הרי שואל מהגזל של, של אליעזר, לא רצו לאכול מזה שלא יאכלו דבר שלא שייך להם, אז זה יותר שייך לגזל, אבל כתוב שם שגם לא היה מוסר ולא רצו לאכול. טוב, מספר המדרש, אחרי שלושה ימים שהוא לא אכל כלום, אמר ראש השבהים, ראש השודדים, ראש הליסטים, אמר בבקשה, תשחררו את החמור הזה החוצה, הוא יתפגר לנו כאן בחדר, במערה, ואם יתפגר לנו כאן במערה, יעלה לנו הובלה לפנות את הנבלה הזאת יותר מכל השובי של החמור, שלחו אותו החוצה, אחרי שלושה ימים שהיה בתוך המערה, שחררו אותו ומעניין שזה היה חמור משוכלל עם GPS, ידע לחזור בחזרה לבית אדונה, בדרך כלל זה לא קורה, רק זה תכונה של כלבים, אבל כנראה זה היה חמור מתוכנת היטב, והחמור הזה חזר הביתה, בחזרה לבית של רבי פנחס בן יאיר, וחנה מתחת לבית והתחיל לנעור, אמר רבי פנחס בן יאיר, הנה, אני חושב שהחמור הגיע, יוצאים למטה, מסתכלים מהחלון, כן. מזהים את החמור, הנה זה החמור של רבי פנחס בן יאיר. אמר רבי פנחס בן יאיר לתלמידים שלו, תלכו תיתנו לה לאכול, מסכנה לא אכלה שלושה ימים. הוא ראה ברוח קודשו, שהוא ידע שהיא כזו צדיקה שלא תאכל דבר שלא מאוסר, אז אמר לא אכלה שלושה ימים, תורידו לה אוכל. הורידו התלמידים אוכל ושמו בפניה, והיא לא אכלה. חוזרים אליו, אומר, שמנו לה אוכל, ולא אכלה, כנראה קיבלה משהו, קלקול קיבה, לא רוצה לאכול שום דבר. מי יודע ממה היא סובלת, לא רוצה את השעורים, אמר לעשרת את השעורים, אתה לימדת אותנו, הלוקח תביעה לצורך זרע או לב, לבהמה וקמח לאורות פטור מן הדמאי, אז למה צריך להעשר? אמר מה נעביד, מה אני יכול לעשות והמחמרה על עצמה, זה החמור הזה הוא מחמיר על עצמו. שמעתי פעם מהרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, אמר מכאן שם מחמיר חמור, כך הוא אמר. הנה יש חמר, מה אני יכול לעשות? החמור שלי מחמיר על עצמו. אומרים חז"ל, זה החמור של פנחס בן יאיר, לא אכל משהו שאינו מאוסר. אומרת הגמרא, השתה, באמתן של צדיקים אין הקדוש ברוך הוא מביא תקלה על ידם, צדיקים עצמם לא כל שכן. כך אומרת הגמרא. והמעניין שבעבוד דרבי נתן, סוף פרק ח', מביא המדרש אותו סיפור על חמור של רבי חנינא בן דוסה. הרי ידוע לכולם כשהגמרא בשבת אומרת אם ראשונים כמלאכים אנו כבני אדם ואם ראשונים כבני אדם אנו כחמורים מדגישה הגמרא שני חמורים כחמורו של רבי פנחס בן יאיר ורבי חנינה בן דוסה זה שני חמורים אקסטרות מיוחדות ומעניין שעל שניהם יש אותו סיפור הגמרא שם מופיע באבות רבי נתן ממש העתק הדבק אותו סיפור על חמורו של רבי חנינה בן דוסה שגנבו ליסטים וכבשו את החמור בחצר והניחו לו תבן ושעורים ומים ולא היה אוכל ושותה אמרו לו למה מניחים אותו שימות ויבש לנו את החצר עמדו, מדובר גם כן, שליסטים גנבו אותו והוא לא אכל אמרו נכניע אותו שימות ויבש לנו את החצר עמדו ופתחו את הדלת והוציאו הייתה מושכת והולכת עד שהגיע אצל רב חנינא בן דוסה כיוון שהגיע אצלו שמע את קולה אמר דומה קולה לכל בהמתנו פתח את הדלת שאחרת הייתה כבר מתה ברעב עמד הוא פתח את הדלת והניח לתבן ושעורים ומים והייתה אוכלת ושותה לפיכך אמרו כשם שצדיקים הראשונים היו חסידים כך בהמתן חסידות כמותן. עד כאן דברי אבות דרבי נתן בפרק ח'. מצאנו כאן משוואה בין שני חמורים. מה שהגמרא לוקחת מכאן, שהקדוש ברוך הוא שומר על בהמתן של צדיקים, שלא יאכלו מן הגזל, שלא יאכלו דבר שאינו מוסר. עד כאן דברי הגמרא במעשה כמה וכמה מקומות בש"ס. זה חוזר על עצמו במסכת חולין, ובהרחבה רבה גם בגיטים בדף ז'. נו, כל אחד שקורא את זה שואל את עצמו שאלה. וזה שאלת תוספות בשתי המקומות, גם בחולין בדף ה וגם בגיטים בדף ז, שואל תוספות, פעם את הרצל זה הארי, פעם רבנו תם, שואלים את השאלה, הקדוש ברוך הוא שומר על צדיקים שמה, שצדיקים לא יאכלו, זאת השמירה, צדיקים לא יאכלו דבר שאיננו, לא יביא תקלה לצדיקים על ידי אוכל, מצאנו שהקדוש ברוך הוא, אם אפשר לומר כך, עינה לידם של שני אנשים גדולים, שעברו על דברים מסוימים אף על פי שהקודש ברוך הוא בדרך כלל שומר על הצדיקים שלא הראה להם תקלה על ידם אבל הנה אתה רואה מה שקרה אומרת הגמרא במסכת שבת אומרת הגמרא שרבי ישמעאל קרא לאור הנר ואיתה כך מביאה הגמרא מסכת שבת אמרו חז"ל שאדם לא יקרא לאור הנר שמא יתה, אמר רבי ישמעאל בן אלישע אני אקרא ולא אתה. פעם אחת קרא, הוא ביקש להטות, אמר כמה גדולים דברי חכמים שהיו אומרים לא יקרא לאור הנר. רבי נתן אומר קרא ואיתה וכתב על פנקסו אני ישמעאל בן אלישע קראתי ואיתתי נר בשבת, שיבנה בית המקדש אבי חטאת שמנה. אנחנו יודעים איזה רבי ישמעאל בן אלישע. פעם אחת נכנסתי להקטיר קטורת מה כמו שכולנו מכירים את הגמרא במסכת ברכות רבי ישמעאל בן אלישע הלך ואיתה ואמר אני אביא, אני יש לך תנא גדול שהלך ואיתה הוא אמר אני אביא לך שלמה שאלה נוספת שואל תוספות ישנה גמרא במסכת מכות במסכת חגיגה אומרת הגמרא שרבי יהודה בן תבואי אומרת הגמרא שהיה ראש בית דין מה קרה? הוא הרג עד זומם, כמו שנאמר שם בגמרא, ואחרי זה התברר לו שהוא טעה בהריגת העד הזומם הזה, ואמר רבי יהודה בן תבוי, היה משתטח על קברו של אותו הרוג, כל, כל החיים שלו, כל החיים שלו השתטח על הקבר שלו, כי הוא הרג אותו בטעות, כמו שהוכיח אותו שם בן שטח. בכל אופן שואל תוספות שאלה הנה אתה מוצא בן שעה תאה הוציא אדם בטעות להורג רבי שמואל קרא בעיטה בשבת למה שם הקדוש ברוך הוא לא צודיח אתה רואה שהקדוש ברוך הוא שומר אשתל בהמתן של צדיקים הקדוש ברוך הוא שומר לא ישמור על הצדיקים עצמם אז אם הוא שומר על צדיקים עצמם באוכל למה לא ישמור אותם שלא יטו בשבת למה לא ישמור אותו שלא יהרוג לא יהרוג הרוג אחד בעת זומם מה מונח בכל העניין הזה לכאורה מאכלות אסורות זה הרבה פחות מאשר הריגת אדם מאכלות אסורות זה הרבה פחות של חילול שבת ואתה רואה שעל חילול שבת כן נגרם להם ואתה רואה שהריגת נפש בשוגג כן נראה להם והתורה אתה רואה מחמירה דווקא מאכלות אסורות התשובה היא אומרת גם רי וגם רבנותם במקום אחד רי עון עצם במקום אחד רבנותם תדע לך הוא אומר שמאכלות אסורות שם מדובר על השמירה המיוחדת של הקדוש ברוך הוא מה שנאמר אם בהמתן של הקדוש ברוך הוא, בהמתן של צדיקים, הקדוש ברוך הוא שומר, ודאי שצדיקים עצמם מדובר אך ורק לגבי מאכלות. והשאלה למה, מה מונח כאן בנושא של מאכלות, שצדיקים מקבלים כזאת שמירה מיוחדת, זו השאלה שאנחנו רוצים בעזרת השם לבאר. מי שקצת מתבונן, שם לב לדבר מעניין מאוד, שהנושא הזה של מאכלות אסורות, יש לנו עשרות של מצוות, שסובבות סביב הנושא הזה של אוכל. עם חומרה עצומה שלא מצאנו בדברים אחרים, אני לא הולך עכשיו להקיף את הכל, לפחות מה שנקרא קצת ללקט כאמיר גורנק, קצת מסביב לראות מה המונח כאן. אומרת הגמרא במסכת מכות, אכל נמלה לוקה חמש, אכל צירה, לוקה שש, צוותה התורה תראה כמה איסורים יש לך במאכלים, אכילת נבלה, טרפה, חלב אבר מן החי, גיד הנשה, דם, בשר בחלב, אכילת שור הנשכל, שתיית יין עשר, יש לך איסורים בזרעים, אכילת תבל, אכילת עורלה, אכילת כלי הכרם, איסור אכילת חדש, תרומה ממעשה ראשון תרומה, מעשר ראשון, מעשר שני, ביקורים, חלק מסורי האכילה שיש בהם כרת ומיטה בידי שמיים, כמו אכילת דם, אכילת חלב, אלה דברים שיש בהם כרת ומיטה בידי שמיים. חלקם אסורים גם בהנועי, בשר בחלב, אור לכיליים, שור הנסכל. החמירה התורה בנבלות וטרפות, שקצים ורמסים, לבד ממה שאסורים באכילה, הם אב הטומאה ומטמאים אדם וכלים. בספר שנקרא אוהל משה הוא מלקט את כל האיסורים שיש לך לגבי האכילה. חכמים הוסיפו חומרות בענייני אכילה, נאמר שהתבל אומרים חז"ל במשהו, כי זה דבר שיש לו במטירים. טרומה אומרת הגמרא במאה, עורלה וכילה הכרם במאתיים, אתה מוצא חומרות עצומות שניתן לך בנושא הזה של מאכלים. חמץ בפסח ויין נסך, החמירו, שאף אוסרים את התערובת שלהם במשהו. טיפת יין נסך שנפלה לבור של יין, אוסרת את כל הבור, טיפה של יין נסך, לא סתם יינם, הכוונה ליין נסך, פוסרת את כל הבור של היין. מצינו חומרות עצומות בפוסר וחולו, אף על פי שמהתורה אסור לאכול רק לא תבשל גדי בחלב אימו רק ונתבשל הבשר והחלב ביחד, אבל החמירו שאסור באכילה גם בלי בישול, ואפילו בשר עוף בחלב גם זה אסור, אף על פי שזה איסור דה רבונון, אבל איסרו לנו לאכול אותו גם בלי בישול, ויש לנו חומרות שזה טרי דה רבונון, בשר בחלב שאינו מבושל וגם בעוף זה טרי דה רבונון, וגם זה אסור לנו החמירו שלא יאכל חלב ואחרי זה בשר אלא לאחר שש שעות למה משום טעם שומן שבפיו הגמרא בחולין מביאה הגמרא שמרוק ואמר אני חלה לגבי חמרה אבא שלי כשהוא אכל יום אחד בשר הוא לא אכל חלב עד יום למחרת אני ממתין רק שש שעות אתה מדבר על חומרות שנהגו בדברים שאין לך בכלל הסבר. אגמי נאבן נפסק להלכה, לאסור לשני בני אדם לאכול אחד ליד השני, שאחד אוכל חלב ואחד אוכל בשר, אתה מוצא הפרדה. התורה גר, הביאה הרחקות עצומות בנושא מאכלות, מה שהתורה לא נוהגת אפילו בדברים שהם חמורים יותר, כמו אדם שיושב לאכול עם אשתו נידה, ועוד כל מיני דברים ששם האיסורים שלהם איסורי כרת. אתה רואה כמה התורה נהגה בחומרות יתרות בנושא של מאכלים. כדי להיכנס להבין מה מונח בעומק הנושא הזה של המחלים, הייתי רוצה לפתוח בהלכה שנפסקה ברמו ביורדיה. אומר הרמו, חלב מצרית כחלב ישראלית, ומכל מקום לא יניקו תינוק מן המצרית אם אפשר בישראלית. אם יש לך אפשרות לקחת מנקת יהודייה, עדיף שהמנקת תהיה יהודייה ולא מצרית. וחלב עובדת כוכבים, מטמטם את הלב ומוליד לו טבע רע. אומר לנו הרמו, אם אתה לוקח חלב של מצרית, לא משנה מצרית, כל עובדת כוכבים, מטמטם את הלב ומוטים בטבע רע. אומר הרשבו, אומר הגויין מווינה בשם הרשבו, מה המקור לזה? המקור לזה מוישה רבינו. משה רבינו הביא אותו לינוק, ניסו להעניק אותו כל המצריות, הוא לא רצה לינוק, עד שאמרה מרים, אמרה, הלך וקראתי לך אישה מנקת מן העבריות, הנה לך, יכל לינוק מן המצריות והוא לא רצה. מקור הדברים, גמרא במסכת סוטה, דף י"ב, ותאמר אחותו אל בת פרעה, הילך וקראתי לך אישה מנקת מן העבריות? שואלת הגמרא, הוא, מייש נע מן העבריות? אפשר גם לנעוק מן המצריות, למה מן העבריות? אומרת הגמרא, מלמד, שהחזירה הוא למשה על כל המצריות כולם ולא ינק. נתנו לו לנעוק מכל המצריות והוא לא ינק. אמר, פה שעתיד לדבר עם השכינה ינק דבר טמא? אני ינק ממצרית, פה שעתיד פה אל פה לדבר בו במראה ולא בחידות, הוא ינק מן המצרית האוד הכתיב את מי יורה דעה ואת מי יבין שמועה, גמולי מחלה על תיקי משעדיים. המעניין הוא שבספר מנוחה ונחלה, מנוחה וקדושה הוא שואל מאיפה הוא ידע? הלך וקראתי לך אישה מנקת מן העבריות למה לעבריות יש יותר חלב מאשר המצריות? אז אומר הספר מנוחה וקדושה מובא בספר עלי ורדים הוא אומר דבר מעניין מאוד שהיו הרבה נשים שכולות בעם ישראל לקחו להם את התינוקות זרקו אותם למים היות וזרקו אותם למים אז החלב לא הפסיק אצלהם, אז הם יכלו להעניק לכן הלך וקראתי לך מן העבריות כי היו נשים שלקחו להן את הילדים וזרקו למים אבל להעניק הן ימשיכו להמשיך להעניק, לכן היא אמרה אלך וקראתי לך מן העבריות כך אומר הספר מנוחה וקדושה בספר זאת ליעקב אמת ליעקב של הרב יעקב קמינצקי <coughs> הוא שואל שאלה מה, מה הגויין מבין לראיה מהרשבו שהמקור לזה שעדיף לקחת מנקת עברית מאשר לנקת מצרית לוקחים את זה ממשה רבנו אומר משה רבינו, אומרת הגמרא סיבה, למה? כי משה רבינו פשע עתיד לדבר עם השכינה, מה זה נוגע לסתם ילד שנולד בבאר בב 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 שבע, בב בני ברק, מה, מה זה נוגע? בגלל שמשה רבינו, משה רבינו אומרת הגמרא ישנה סיבה מיוחדת, פשע עתיד לדבר עם השכינה, כותב הרב יעקב קמינצקי, מכאן אתה למד, מהרמו הזה, מה שמביא הרשבו ומה שמביא הגויים לווילה בשם הרשב"ו ללמד אותנו, שכל ילד הוא בפוטנציאל להיות פה אל פה, לדבר בו במראה לא בחידות. פירוש הדבר שלא תגיד זה רק משה רבנו. כל ילד שאתה מגדל אותו בהתחלה, הילד הזה צריך להיות מבחינת הכוונה שלך, אני רוצה ילד כמו משה רבינו, ואם אתה רוצה ילד כמו משה רבינו, תדאג שהמנקת שלו, אם אמא שלו לא יוכל להעניק אותו, מדובר על תקופות שלא היה תחליפי חלב, לא היה מטרנה, לא היה סימילק, לא היה כל תחליפי החלב שיש היום, או אתה צריך לקחת מינקת, אם אתה יכול תיקח מינקת עברית, עברייה, יהודייה, למה? כדי שלא תינק חס וחלילה מן המצריות. למדנו מכאן את חומר העניין הזה ללכת ולקבל חלב מאישה שאיננה שאיננה שומרת על גושת המאכלים. ממשיך הרמו וכן לא תאכל המנקת אפילו ישראלי דברים האסורים וכן התינוק בעצמו גם לתינוק בעצמו שלא יאכל מאכלים אסורים כי כל זה מזיק לו בזקנותו כל זה יזיק לו כשהוא יהיה מבוגר מה פירוש של הדבר וכן לא תאכל המנקת, אפילו ישראלי דברים אסורים? הכוונה שהמנקת הזאת חולה, היא חולה, יש לה איזה מחלה והתירו לה לצורך הריפוי שלה לאכול מאכל מסוים והמאכל הזה הוא אסור באכילה, היא קיבלה היתר מיוחד לאכול אותו. אומר לנו הרמו, אם אתה יש לך מנקת כזאת שאתה צריך לתת לה לאכול אוכל מיוחד שאסור לאכול אותו, כי היא קיבלה היתר בגלל המצב שלה היא קיבלה היתר, אל תיתן לה לינק ולכן כותב השח, וכן לא תאכל המנקת אפילו הישראלית, כלומר אף על פי שאסור לה בלאו הכי לאכול דברים טמאים, אבל מכל מקום, אם היא צריכה לאכול בשביל התינוק, או בשביל עצמה, שצריך להאכיל אותה דברים אסורים, לא ייתן האב לתינוק לינק ממנה, אלא יזכור מנקת אחרת ישראלית. אפילו אישה ישראלית, אבל היא צריכה לאכול עכשיו מאכלות אסורות לצורך הריפוי שלה, והלכה לרב, ורב אמר לה, כן, מותר לך על פי ההלכה לאכול את המאכלות האסורות. וחי בהם, ולא שימות בהם, התורה מתירה לאכול את האוכל הזה. נפלא ביותר. אבל אל תיתן לה להניק את הילד שלך, כי הילד שלך יינק דרך אותה הנקה גם את המאכלות האסורות, אלא תחליף את המנקה. כותב השח, וכן התינוק בעצמו. אף על פי שקטן האוכל דברים אסורים, מדרבנן אין אביו מצווה להפרישו, כמו שנתבאר בסימן שמ"ג, היינו מדינה, אבל מכל מקום, יפרישו מפני שמזיק לו בזקנותו, ומטמטם את הלב וגורם לו טבע רע. עד כאן דברי אשח, דברים נפלאים ביותר. איפה מצאנו דבר כזה שאדם שאכל בקטנותו או שינק בקטנותו, זה יזיק לו בזקנותו. מביאים כל המפרשים את התוספות, זה ירושלמי בחגיגה בפרק ב' הלכה א', תוספות מביא את זה בקצרה, במסכת חגיגה בדף ט"ו. שם הגמרא מדברת לגבי אלישע בנבויה. איך קרה דבר כזה שאלישע בן אבויה ירד מן הדרך והגמרא מחפשת, אתה מדובר כאן על תנא, הרבה של רב מאיר, איך יכול להיות שאל תנא אלישע בן אבויה פקר כידוע לכולם וירד מן הדרך ועקר צנון בשבת ותבע אישה לדבר עבירה, איך יכול להיות דבר כזה? אומרת הגמרה, אומר, אומר התוספות, מביא ירושנמי, אחד הסיבות, מה קרה? שבעת שהייתה אימו מעוברת בו, כשהאימא הייתה מעוברת איתו היא נתפסה בבולמוס ועברה לפני עבודה זרה והאריכה מאותו המין ואכלה. היא עברה ליד בית עבודה זרה וכנראה שם הביאו תקרובת לעבודה זרה, האריכה את הריח של האוכל הזה והיא ביקשה לאכול מין הזה, מותר לה, כי היא נתפסה בבולמוס, מותר לה. אבל כיוון שהיא אכלה את האוכל הזה, היה אותו המין מזדעזע בגופה כהכנעה, זה התכנס בגוף שלה כמו רעל, כמו ארץ של נחש וזבלה בתוכה. רבותיי, כל אחד שקורא את דברי החז"ל האלה, ירושנמי בחגיגה, תוספות בחגיגה, מזבונן. מדובר כאן על מי? מדובר כאן על התנא אלישע בן אבויה. מדובר כאן על תנא שהגמרה מספרת, ארבעה נכנסו לפרדס, אחד מהם זה אלישע בן אבויה, לא מדובר פה על אנשים קטנים, אתה מדבר כאן על תנא שעלה לפרדס הרבה של רב מאיר. אומרים חז"ל, תראה מה קרה לו. אותו בן אדם שכתוצאה ממה, האימא שלו אכלה מאכל של עבודה זרה, שהביאו תקרובת עבודה זרה ות כמה זמן עד שזה יצא החוצה, האימא שלו אכלה, זה התערבב בתוך דמו של רבי אלישע בן אבויה, נכנס בתוכו ולא נדחה כמה שהילד הזה זה גדל, תאר לעצמך, עבר יום כיפור אחד, ויום כיפור שני, ויום כיפור שלישי, ויכול להיות שהוא אפילו לא ידע לעשות את זה תשובה, אני מתאר לעצמו, אבל שאימא שלו, בוודאי, עשתה תשובה. ואם כל זה, אתה רואה שזה עדיין נכנס בתוכו, וזה לא עבר. ומה מדובר כאן? לא מדובר כאן שהיא עבדה אבוי דזורי. מה מדובר? מדובר במעוברת שהעריכה והייתה מסוכנת, שמאכילים אותה גם ביום כיפור, זאת ההלכה. אבל היות והעריכה את האוכל הזה, ונתערב בדמה, ש לכן זה נתערב גם בדמו של אלישע בן אבויה, וכשנולד אלישע בן אבויה היה ספוג בדמו אותו רעד של אותו מאכל, חלפו עשרות שנים וזה יצא החוצה עד שרחמנא ליצן, לבסוף פקר אלישע בן אבויה וירד מן הדרך. למדנו מכאן עד כמה פוגם אכילה של דבר אסור, אפילו שמותר לך כי נתפסה בבולמוס, אבל מאכילה של דבר אסור כמה היא פוגמת. אומרים המפרשים זה לא רק במאכל אסור יש לך גם מאכל שהוא מותר וכשר למהדרין מאה אחוז אבל הוא נאכל ביום שאסור לאכול אתה אוכל אישה נתקפת בבולמוס ואוכלת היא אוכלת מאכל שכשר למהדרין אבל ביום שאסור לאכול כגון אומרת הגמרא יומה פ"ב עמוד ב באו לפני רבי ואמרו לו אישה מעוברת נתקפה בבולמוס ביום הכיפורים ורוצה לאכול אמר רבי לכו תלחשו לה יום הכיפורים היום תלחשו לה לחשו לה ונרגעה, לחשו לה ונרגעה, למה? אמרו לה יום כיפור היום, תלחשו לה ונרגעה, נו, נפלא ביותר. אומרת הגמרא, היות והיא נרגיעה, קרא עליה רבי את הפסוק. איזה פסוק הוא קרא עליה? בטרם אצרך בבטן ידעתיך. נא מה? נפק מיני רבי יוחנן. יצא מן הרבי יוחנן, גדוע לכולם. המעניין הוא ששואלים שאלה מאוד מעניינת. עם ההלכה הזאת שצריך ללחוש לה, מה קורה עם האישה הזאת האריכה בט"ו בשבט? <coughs> האריכה בט"ו בשבט ונתקפת בבולמוז. ורוצה לאכול עכשיו מאכל אסור. מאכל אסור, אין מאכלים כשרים, גם כי צריך ללחוש לה, זה מאכל אסור? למה דווקא ביום הכיפורים? אתה מוצא שביום הכיפורים יש מעמד מיוחד. יום הכיפורים הלחישה עוזרת. למה? כי ביום הכיפורים האדם מתרומם לדרגה כל כך גבוהה שהגוף שלו כבר לא גוף. הוא נעשה מבחינה מרוממת של מלאך, אז יש מה לדבר. באמצע השנה אתה לא יכול להגיד לו, הוא לא ישמע אותך בכלל כי הוא כרגע בבולמוס. ביום הכיפורים שהאדם מתרומם אחרי כל כך הרבה הכנות, מגיע למעלה מרוממת, אז עצם העלייה המרוממת הזאת מביאה אותו לפסגות. ממשיכה הגמרא ואומרת. מעשה נ אמר להם תלחשו לה שיום הכיפורים היום, אותו דבר בא אישה נתקפה בבולמוס, רצה לאכול ביום הכיפורים, אמר להם תלחשו לה שיום הכיפורים היום, ולא נרגעה וביקשה לאכול, ואכלה וקראו עליה את הפסוק זורר רשעים מרחם ויצא ממנה שבתאי עוצר פירות, מה יעשה שומר את הפירות כדי להפקיע את השערים ולרומם אותם, זה המטרה שלו ויצא ממנה, רבותיי יש לנו כאן מאכל שמותר באכילה, היא לא ביקשה משהו שאסור לאכול, היא ביקשה לאכול פרוסה לחם, היא ביקשה לאכול לחם, אם עם... אין לחם, בשביל לשתות חלב, היא ביקשה לאכול מאכל שהוא כשר למהדרין, אבל היות וזה נעשה ביום שאסור באכילה, אם זה נעשה ביום שאסור באכילה, אז זה אותו דבר, ולכן אומר השולחן ערוך, וברא שהיא הריחה, אישה מעוברת שהיא הריחה, ופניה משתנים, לוחשים לה באוזנה שיום הכיפורים, אם נתקררה דעתה טוב, ואם לא מאכילים אותה, שתתיישב דעתה. פירוש הדבר זו, האישה הזאת שלא עצרה בנפשה ואכלה ביום הכיפורים, מה יצא ממנה? שבתה יוצר פירות, ואילו לא זאת שקיבלה ולא אכלה יצא ממנה רבי יוחנן, עד כאן הדברים, אתה רואה מכאן שלא רק השפעה של מאכל אסור פוגע בבן אדם כמו שמצאת אצל אלישע בן אבויה, מאכל מותר וכשר שאתה אוכל אותו ביום שאסור באכילה, גם הוא יש לו השפעה, מדובר על יום הכיפורים, יום הכיפורים שהוא יום התענית מדאורייתא, נכנסה וחלחל בו העניין הזה, עד שזאת שאכלה ביום הכיפורים יצאה ממנה שבתא יוצר פירות, המעניין הוא שהרב ניימן בספרו דרכי מוסר בפרשת השבוע הוא עומד על הערה מאוד מעניינת אולי פעם צריך להרחיב בזה אומר הרב ניימן הערה מאוד יפה הוא אומר מה היית מצפה שאישה כזאת שאמרו לה לא לאכול ביום כיפור והיא אמרה אני רוצה לאכול אף על פי שאמרו לה לא לאכול מה יצא ממנה שבתה יוצר פירות מה זה שבתאי עוצר פירות? שבתאי עוצר פירות זה האחד שיש לו פירות, הוא עוצר אותם אתו בבית כדי להפקיע מחירים. אי אפשר להשיג ביצים לפני פסח, אתה רוצה תבנית, 100 שקל תבנית, אתה לא רוצה, אין ביצים. זה מה שעושה, נקרא שבתא יוצר פירות, הביצים זה לא פרי, או אותו דבר, יש לנו תרגילים עם מסכות עכשיו, תלך עם מסכות, אתה רוצה מסכה, 60 שקל מסכה לחסיכת בת שלא שווה אפילו 3.5 שקל כשאין לך קורונה. אז זה נקרא, יש שבתא יוצר תיבות ויש דוד עוצר מסכות, אותו דבר, זה אותו רעיון, שבתא יוצר פירות, שואל הספר דרכי מוסר, הוא שואל שאלה מאוד יפה, הוא אומר, מה הייתי מצפה? כאשר אומרים לך שאחת אמרו לה לא לאכול, והבן, והיא אכלה, איזה בן יצא לה? אני הייתי מצפה שהבן הזה יהיה אחד שאוכל נבלות וטרפות, אוכל כל דבר אסור, זה הייתי מצפה, הרי מה היא אכלה דבר אסור? הייתי מצפה שנולד לה בן שאוכל נבלות וטרפות, מה נוצר לה? שבתא יוצר פירות, זה מה שנוצר? זאת שלא אכלה, אז מה הייתי מצפה? הייתי אומר, שמע, היא עשה אחד שהוא לא אוכל כל הזמן, הוא פרוש מענייני העולם הזה. מה יצא? רבי יוחנן. נו, רבי יוחנן כמובן, לא מדברים על הגדלות בתורה של רבי יוחנן. אומר רב ניימן, מצאנו את זה, רבי יוחנן, דבר מעניין מאוד. הגמרא במסכת ברכות, בדף כ אומרת הגמרא, שרבי יוחנן היה יוטף בפתח בתי מקוואות, בתי טבילה, כדי שנשים שעולות מן הטבילה, יראו אותו, והגמרא שם מספרת שרבי יוחנן היה משופרד ירושלים, היה אחד האנשים היפים ביותר שהיו בתבל, כמו שאומרים חז"ל, וישב שמה, יוולדו לה ילדים יפים, כמו שאומרת הגמרא שם במסכת באחות. הוא שואל, מה, מה הקשר בין זה לזה? למה אותה אישה שאכלה ביום הכיפורים יצא לה שבתא יוצר פירות, ורבי יוחנן, מה יצא? יצא לה את רבי יוחנן, האישה הזאת יצאה לה את רבי יוחנן, שהגמרא מציינת אותו דבר מעניין מאוד, שהוא יושב על פתח בתי טבילה כדי שיראו אותו העולות מן הטבילה וייוולדו להם ילדים יפים. עד כאן השאלה של הרב ניימן. הוא הולך בדרכו שלו, אולי נסביר את זה בקצ הוא מדבר שם דבר מעניין מאוד, הוא אומר שאישה שלא יכולה לעצור את תאוותה מאכילה ייוולד לה בן שלא יכול לעצור את התאווה שלו מלהרוויח עוד כסף, הוא ירוויח כסף גם ככה, אבל התאווה שלו לעשות עוד כסף, עוד כסף, עוד כסף, זה נקרא שבתי יוצר פירות, זה המידה שהוא מסביר, אני רציתי ללכת בקו אחר לגמרי אני רוצה לומר דבר אחד, אולי מהשאלה של הרב ניימן, אני למדתי משהו אחר לגמרי. למדנו שעבירה שבין אדם למקום משפיעה גם על בן אדם לחברו. פירוש דבר, העבירה הייתה אכילה ביום הכיפורים, מה התוצאה שניתנה שבתא יוצר פירות? שבתא יוצר פירות זה עבירה שבין אדם לחברו. הוא מאמיר מחירים, לוקח מחירים, כדי שומר את הפירות, כדי לרומם את המחירים ולרושש את העניים. זה המחשבה שלו, זה המטרה שלו. פירוש הדבר, שאחד שפוגע בקדושת יום הכיפורים, התוצ של זה זה בן אודום לחברוי. או בהפך אצל רבי יוחנון שהיא נשמרה מאכילה ביום הכיפורים מה יצא? יצאה מנה אחד שעומד לשרת את עם ישראל במה? שיצאו להם ילדים יפים. מה מונח בזה? לתת לבן אודום לחברוי. מה הקשר בין זה לזה? ללמד אותנו שבין אדם למקום או בין אדם לחברו זה היינו הך כשבן אדם מושלם בבין אדם למקום הוא גם מושלם בבין אדם לחברו כשבן אדם לא מושלם בבין אדם למקום הוא גם לא מושלם בבין אדם לחברו זה הולך ביחד שבשעה שמשה רבנו ירד עם הלוחות וביקש לשבור, כתוב בחז"ל שהזקנים תפסו אותו ולא רצו לתת לו לשבור, ומשה רבנו תפס בלוח אחד, והזקנים תפסו בלוח אחר עד שמשה רבנו תפס את הלוחות ושבר אותם. שואלים כל המפרשים, מה זה המלחמה הזאת בין הזקנים לבין משה רבנו? משה רבנו אמר, מה עשיתם עגל? אני שובר את זה. אמרו לו, לא הבנו, מה אתה שובר? אתה יכול לשבור את אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. מה זה קשור ללא תרצח ולא תנא אמר להם משה רבינו רבותיי אם אין אנוכי השם אלוקיך אין גם לא תרצח אם אין לא יהיה לך אין גם לא תגנוב זה תמיד אחד מול השני כמו שאמר אליעזר לרבקה שני לוחות שהוא מביא להם מה? הצמידים על ידיה אלה לוחות מצומדות אלה שניים ביחד אם יש בן אדם למקום בן אדם לחברו הדברים אמורים גם לגבינו רבותיי היום צריך לדעת יש שם ברוך השם עניינים במרפסות חס וחלילה אני לא בא לקטרג אבל אמר לי אתמול יהודי כאן בבני ברק הוא אומר אני לא מבין להגיד שירת הים, מותר לגזול שינה מהאנשים? אנשים החליטו להגיד שירת הים ב-12 בלילה, הוא אומר מה, אני לא הולך לישון? אני אדם חולה לב, אני לא יכול ללכת לישון בשעה 12 וחצי בלילה, אני באחד בלילה כבר קם לקחת כדורים, מי התיר לכם? ככה הוא שאל אותי, מי התיר פה לשוב ברחוב באמצע הלילה שירת הים? שירת הים זה מאוד יפה, אתה רוצה לעשות שירת הים, אצלך בסלון תשפוך מים ותרקוד באמצע. ב-12 וחצי בלילה אתה הולך להעיר אותי? אתה הולך להעיר פה, הרחוב הזה השתגע על כל הראש, שחרית כוותיקין, אתם נפלתם על הראש, מה קרה, אסור לישון? כיוון שאתה רוצה להתפלל, מה אתה בעל הבית של כל השכונה? מי ביקש זאת מידכם רמוץ חצריים? מישהו ביקש ממך כזאת תפילה? לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא רוצה כזו תפילה, לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא רוצה כזה שירה. לא לזה הכוונה. שאם הקדוש ברוך הוא רוצה לבחון אותנו עכשיו כשאנחנו מתפללים בבתים, הוא רוצה שלמות בבין אדם לחברו. אין שלמות בבין אדם לחברו אם אין שלמות בבין אדם למקום. זה חייב ללכת ביחד. אי אפשר להפריד אותם אחד מהשני. זה בדיוק מה שכתוב כאן ברעיון של הרב ניימן. רבותיי, נחזור בחזרה. למדנו מכאן שלא רק מאכלות אסורות, לא רק כשיש לך מאכלות אסורות, זה פוגע, גם אם אתה אוכל מאכל מותר ביום אסור, גם כן מגיעה הפגיעה. כותב הפרי חודש בסימן ש״ל״ד. בעניין ההשפעה הארסית של מאכלות אסורות על הנפש היהודי, לפי שבזמננו אין נזהרים מעניינים אלו, תשמעו דברים נוראים שאומר הפרי חודש. לפי שבזמננו אין נזהרים מעניינים אלו, רוב הבנים יוצאים לתרבות רעה ורובם הם עזי פנים שבדור ואין יראת השם נוגעת לליבה. שמעתם דברים של הפרי חודוש? ואף אם יוכיחו מעל פניהם, לא בר קיבול הם מוסר נינו, הם לא יקבלו מוסר. למה? וכבר אמרו חז"ל באיומה פ"ב, האי הוא ברא שהעריכה, עטו לקמי דרב חנינא אמר לחשו לה, ולא ילחשה. קר יעלי זורו רשעים מרחם, ונפק מיני שבתאי עוצר פירות. ומי לנו גדול מאלישה, הכוונה לאחר, שבה לא בא לידו לידי מעשה, אלא פני שאימו הייתה מעוברת, עברה על בתי עקום והריחה מאותו מין, והיה אותו ריח מפעפע בגופה כארץ של אחנועי. לפיכך צריך להיזהר הרבה בדבר. רבותיי, לא להאמין, אבל אלה הדברים שכותב אגרא דה פירקה. הוא דבר מן הטימה. רואים כמה פעמים שילדים בקטנותם הולכים לבית רבם ומתמידים בלימוד בכוונה, עונים אומן ישמי רבו ומיישרים אורחותיהם ואחר כך שמתגדלים מתהפכים חס וחלילה במידות רעות ומבטלים תורה ותפילה ומאין יתהווה זה? שואל אגבי פרקה, לא הבנתי. למדו במוסדות תורה, אמרו אומן ישמי רבו, שמרו על אורחות צדיקים, מה זה? מה קרה להם? הרי התורה שלמדו בקטנותן הוא הבל פיהם שאין בו חטא, הבל פיהם של תינוקות של בית רבן ומן הראוי שזכות זו תעמוד להם ויוסיפו אומץ בנפשותם כי מצווה גוררת מצווה מה התשובה? תקראו מה כותב אגרא דה פירקה על שאבותיהם האכילו אותם מממון של גזל היה אוכל כשר ואכלו אותו בימים שמותר לאכול אבל הכסף הזה שהם הרוויחו אותו הרוויחו אותו שלא ביושר וסיגמו על ידי זה על משא ומתן שלא באמונה ונתמתמו בייסורים, ונהפך להם האוכל הזה לבשר מבשרם, ועל ידי זה נולדים תאוות ומידות רעות. פירוש הדבר, יש לך כבר אוכל כשר, הוא כבר נאכל ביום שמותר לאכול, אבל הכסף שקנית את האוכל הכשר הוא כסף גנוב, הוא כסף שהרווחת אותו ביושר. דברים נוראים כותב אבני סוסחור בשם הארי הקדוש, כך מובא בספר ראוי מוישה. הוא מביא את המשנה באבות, אומר את המשנה באבות בפרק ב' משנה ד', אל תאמין בעצמך עד יום מותך. הגמרא בברכות דף כט אומרת, אל תאמין בעצמך עד יום מותך, שהרי יוחנן כהן גדול שימש בכהונה גדולה 80 שנה רבותיי בית שני יוחנן כהן גדול 80 שנה שמעון הצדיק 40 שנה ישמעאל בן פאבי רבי אלעזר בן חרסום אלה ארבע ביחד כיהנו במשך 141 ארבעים ואחת שנה שמונים שנה כיהן יוחנן כהן גדול ולבסוף נעשה צדוקי איך הוא נעשה צדוקי? איך קרה? 80 שנה, כהן גדול, איך נעשה צדוקי? כמובן שהשפעת הסביבה משפיעה, אז הייתה צדוק ובייטוס, אז היה כל האווירה הזאת של צדוק ובייטוס. אבל איך הוא נעשה צדוקי? הוא מביא בשם הארי הקדוש, שפעם אחת אכל מאכל שאינו כשר וטמטם את ליבו. פעם אחת הוא אכל מאכל שלא כשר וטמטם את ליבו ונעשה צדוקי. בספר ברח מוישה של הרבי מסאטמר הקודם, הביא בשם הארי הקדוש, שנכשל במאכל שאיננו הגון, כך הוא כותב. בשם משמואל הוא כותב בשבועות שנת תרשע"ח שהוא אכל קודשים בלי כוונה הם שכולם מביאים הארי בשער הגלגולים בפרק נ"ח שם כתוב שרבי יוחנן התקלקל כי אכל ולא כיוון באוכל שלו בכוונה הראויה לא כתוב שהוא אכל מאכל שלא כשר וטמטם את ליבו אלא שהוא אכל מאכל בלי כוונה הראויה כך מובא בשער הגלגולים אומר החתם סופר רוב האפיקורסות רחמנא ליצן מתנוצץ באדם על ידי אכילת נבלות וטרפות. אחד שאוכל מאכלות אסורות זה מתנוצץ בתוכו הדברים הנוראים האלה. כדי להבין מה החומרה הגדולה במאכלות אסורות, מה מונח בזה שהקדוש ברוך הוא העלה אותנו ממצרים רק כדי שנשמור על מאכלות אסורות, למה משביעים את התינוק, למה הקדוש ברוך הוא כל כך שומר את הצדיקים שלא יאכל מאכלות אסורות, בואו נקרא שני קטעים בזוהר בפרשת השבוע. כותב הזוהר בתרגום ללשון הקודש מי שרוצה חיים של מעלה אחד שרוצה לחיות חיי נצח שיהיה לו חלק בהם חלק לעולם הבא ומי שרוצה חיים עליונים להידבק בהם ולאהוב אותם ישמור, ישמרו, מכל דבר ישמור פיו ולשונו וישמרו הוא ממאכל ומשתה המטמא את הנפש ומרחיק את האדם מאלו החיים ממשיך הזוהר ואומר כל מי שאוכל מאלו המחלות אסורות מדבק בצד האחר, הכוונה לסית רעך, ומתעב נפשו וגופו ורוח אטומה שורה עליו, ומראה שאין לו חלק באל עליון, ואינו בא מהצד שלו ואינו דבוק בו. ואם יוצא כך מן העולם הזה, כשהוא אכל מהאכלות אסורות, נאחזים בו כל אותם האחוזים בצד הטומאה ומטמאים אותו, ודנים אותו כאדם שהוא מתועב מאדונו, מתועב בעולם הזה ומתועב בעולם הבא. ועל זה כתוב ונטמאתם בלי אות א להורות שלא תמצא רפואה לתיעוף שבו ואינו יוצא מטומאתו לעולם אוי להם ואוי לנפשותיהם מהטומאה הזאת של מחלות אסורות כותב הזוהר אי אפשר לצאת הדברים האלה מפורשים בדברי המסילת ישרים בשער י"א שער הנקיות מדבר המסילת ישרים כדאי לקרוא אף על פי שזה חצי עמוד כדאי לקרוא אותו והמדרגה השלישית אחר הגזל כותב המסילת ישרים והעריות עניין המאכלות. בין עניין הטרפות עצמם, בין עניין תערובותיהם. בין בעניין בשר בחלב, או חי לבדם, או בשולי עקום, או גאול גויים. יי נסיכם וסתם ינם. אומר לנו כאן, אומר לנו כאן המסילת ישרים. כל אלה הנקיות בהם צריך דקדוק גדול וצריך חיזוק. יש תאוות הלב המתהווה במאכלים הטובים וחיסרון הכיס ביסורי התערובות וכיוצא בהם ופרטיהם רבים ככל דיניהם הידועים המבוארים בספרי הפוסקים והמקל בהם במקום שאמרו להחמיר אינו אלא משחית לנפשו אחד שמזלזל בענייני החול הזה אומר אז מה זה רבני נאכל את זה זה לא נורא נמצא איזה היתר משחית את נפשו וכך אמרו בספרי ולא תטעמו בהם ונטמאתם בם אם מטמים אתם בם סופכם להטמא בם והיינו כי המחלות האסורות מכניסים טומאה ממש בליבו ובנפשו של אדם עד שקדושתו של המקום ברוך הוא מסתלקת ומתרחקת ממנו הוא מה שאמרו בש"ס ונטמאתם בם אל תקריא ונטמאתם אלא וניטמתם שהעבירה מטמטמת ליבו של אדם כי מסלקת ממנו הדעה האמיתית ורוח השכל שהקדוש ברוך הוא נותן לחסידים כמו שאמר הכתוב כי השם ייתן חוכמה והנה הוא נשאר בהמי וחומרי משוקע בגסות העולם הזה והמחלות האסורות יתרות בזה כותב המסילת ישרים וכאן הוא כותב יסוד עצום המחלות האסורות יתרות בזה על כל האיסורים. למה? כיוון שהם נכנסים בגופו של אדם ממש ונעשים בשר מבשרו. תכף אנחנו נראה ביור בדברים האלה. והנה מי שיש לו מוח בקודקודו, יחשוב איסורי המאכל כמאכלים ארסיים או כמאכל שנתערב בו איזה דבר ארסי. אם היה לך שאלה שיש רעל בתוך מקום, היית אוכל את זה? היית שופך את זה, אתה לא נכנס בכלל, לא בכלל לספקות. כי הנה דבר כי אינו דבר זה יהרה, יקל אדם על עצמו לאכול ממנו? הוא אומר תשמע, נשפך פה איזה חומר רעיל. מישהו ייגע באוכל הזה, יזרוק את זה מיד. אם יישאר בו איזה בית מחוש, אפילו חשש קטנה, ודאי שלא יקל. ואם יקל, לא ייחשב אלא לשוטה גמור. אם הוא יזלזל בזה, כולם יגידו שהוא לא שפוי. אך <coughs> איסור המאכל, כבר ביארנו, שהוא ארס ממש ללב ולנפש. אם כן, מי איפה יהיה המקל במקום חשש או של איסור, אם בעל שכל הוא? ועל דבר זה אמר שלמה המלך במישי ושמת סכין בלואיך אם בעל נפש אתה עד כאן הדברים שאומר אדוננו רבי משה חיים לוצאטו במסילת ישרים בפרק י"א בספר השיחות לחומש ויקרא של הרב נבנצל הוא אומר ביאור נפלא ביותר, מה מונח כאן בכל הנושא הזה, שהקדוש ברוך הוא אמר, אני השם המעלה אתכם מארץ מצרים, היה שווה להעלות אתכם רק שלא תאכלו מאכלות אסורות, ואותו דבר יכולים להסביר עם זה, מה מונח כאן בעניין הזה, שתינוק לפני שיוצא החוצה, מדברים איתו על מאכלות אסורות. כותב הרב נבץ על אותם דברים שכתוב כאן במסילת ישרים. כל עבירה, אם אדם מחלל שבת, העבירה היא חיצונית, חיללת שבת, עברת את העבירה, אחמנה לסטן, בררת את ה... את ה, את ה, את ה פסולת מתוך האוכל, אז זה עברת על האיסור של בוירר, נפלא ביותר, אבל העבירה הזאת היא חיצונית, היא לא הופכת להיות חלק מהאדם. אמנם כל עבירה שהאדם עושה, היא פוגמת בנפש שלו, אבל אף אחד לא פוגע כמו שהאדם מדבר איתך על מחלות. לא כן מאכל אסור, זו חודרת לפנימיותו של האדם והופכת להיות חלק בלתי נפרד מדמו ונפשו של האוכל. ולכן אמרו חז"ל שהקדוש ברוך הוא שומר על בהמתם של צדיקים, על צדיקים עצמם, לא כל שכן שואלים תוספות, והרי מצאנו תנאים והמוראים שנכשלו, רבי ישמעאל קרא ואיתה את הנר, רבי יהודה בן תבוא יהרג עץ זומם למה קשה לגמרא להאמין שהקדוש ברוך הוא מכשיל מישהו במאכלות אסורות והגמרא לא דנה לראות איך יכול להיות שתנא קרא שהיא לקרוא בלאור הנר למה זה לא מהווה אצלך שאלה מה מונח כאן בזה דווקא בדבר הזה אתה שם עליך דגש מה מונח בעניין הזה אומר תוספות דווקא ביסורי האכילה אין מזמנים לו לצדיק, שגנאי הוא לצדיק שאוכל דבר אסור, הוא גנאי גדול יותר מחילול שבת ויותר מעיבוד נפשות, זה מה שכתוב כאן. והטעם, כי חטאים אחרים ניתרים מחוץ לאדם, זה לא חלק ממנו. איסורי האכילה נכנסים לתוך גופו של אדם ומתחברים והופכים לחלק אחדותי בבניין גופו, וקשה מאוד להתעתק מהם. וזה רמז הכתוב, לא יונה לצדיק כל עוול, ראשי תיבות לא יאכל. דהיינו, שבאכילה לא יאונה לצדיק כל אבן עד כאן הדבריו של הספר שיחות מוסר של הרב נמצל בא אור הקדוש בקטע האחרון בפרשת השבוע אל תשקצו את נפשותיכם בכל השרץ השורץ ואל תטמאו בהם ונטמאתם בה שואל אור החיים הקדוש ולמה חזר עוד לצוות בזה בשני הפסוקים הקודמים הוא אמר את אותו דבר בפסוק הקודם כתוב שקט הוא לא יאכל לא תאכלו כי שקט שם לכם, למה התורה חוזרת על זה כל כך הרבה פעמים? ויש ליישב דבריהם, ואולי בא הכתוב להודיע, תשמעו דברים של אור החיים הקדוש, כי האוכל מהשרצים, נעשה נפשו עצמו שרץ, והוא אומרו, אל תשקצו את נפשותיכם, פירוש לא תעשו נפשותיכם שקץ, ובמה? במה הגוף שלכם יעשה שקץ, בכל השרץ השורץ על הארץ כשתאכלו אותה, ואומרו ולא תטעמו בהם אולי שהתכוון לומר שצריכים ישראל להיזהר לבל יכניסו לפים אפילו בהיסח הדעת אוכל שאיננו כשר כי הפרש בין שוגג למזיד במציאות כי כשוגג כמזיד מה זה משנה? הכנת לעצמך תולעת בפה אז זה לא היה במזיד אז זה היה בשוגג אבל התולעת נכנסה כי התיעוב יעשה מעשהו בנפש אדם אפילו בהיסח הדעת נכנת בתוכה מאכל אסור נכנת מאכל אסור הנפש שלך הוא שחטה אלא שהשתנה הפגם במעשה ברסית תעשה נפשו שקס, ובשוגג תטמא נפשו ותטמטם והוא אמרו ולא תטמאו ונטמא טמבם באו רחיים הקדוש פרשת החרמות, פרק י"ח פסוק ב' כותב רחיים עוד אולי שנתכוון להודיע הקדמה אחת ששמעתיה משם הרב הקדוש מהארי לורי הזצל הכוונה להארי הקדוש תראו מה שכותב כאן רחיים הקדוש דברים נוראים כי לפעמים התהפך האדם והשתנה מטוב לרע רחמנא ליצן, האדם מתאפר, פתאום רחמנא ליצן הופך להיות מטוב לרע בטבעו ובמזגו, ולא יודע מאיזה סיבה הוא לא מבין מה פתאום הוא פתאום נמשך לרע מה קרה לו, הוא הולך כל היום בסדר תקין, פתאום מרגיש שהלב שלו נמשך לעשות דברים נוראים והוא עצמו יטמע, גם הוא בעצמו טמא איך נהפך בדעתו ואמר, כותב הארי, אומר הארכיים בשם האר הקדוש כי זה יסתובב לצד שלפעמים יאכל האדם מאכל שיש בו חלק מחלקי הרע או יש בו נפש רעה מהגלגולים לסיבת תחלואיהם, וכאשר תיכנס הנפש הרע או ניצוץ הרע בקרבו, תתהו מטוב לרע, ותגבר בו בחינת הרע. מעתה שומר עצמו ממאכלות אסורות, יגבר החפץ בו בדברים הנוגעים לנפש, והוא אמרו לעשות רצונך אלוקי חפשתי, וזה היה לי להיות תורתך בתוך מאי. למדנו מקצת קצת את החומרה הזאת של מאכלות אסורות, עד כמה מאכלות אסורות את כולה מקפידה בהם? שהכדאי להעלות אותנו ממצרים, משביעים את הילד, הקושבוך הוא נזל שלא להכשיל צדיקים במאכלות אסורות, למה? כי התקנה שלהם היא קשה מאוד, אי אפשר לתקן את זה, אתה גם לא תזכה לעולם הבא, כי הגוף שלך מגיע עכור במאכלות אסורות, וזה דבר שהוא לא חיצוני. כמו שאומר לנו המסילת ישרים, כל דבר שאתה עושה אותו הוא מעשה חיצוני, המאכלות אסורות הופכות להיות חלק ממך, אם זה הופך להיות חלק ממך, זוהי הצרה הנוראה שקשה מאוד אחר כך לחזור בתשובה, איך תיקח מתוכך מאכלות אסורות, זה דבר שקשה מאוד, אם ככה בוא נראה כמה וכמה רעיונות נפועמים סביב העניין הזה, יפתח לנו פתח להבין עד כמה מסוכן ועד כמה נורא הדבר הזה של מאכלות אסורות, יש אשך על התורה, בפרשת שמואל יש אשך מגורי הארי הוא מדבר על מה שהמדרש מביא, מדרש מפורסם מאוד, שמות רבה, פרשה, פרשה א', עוד חוו. מספר המדרש שמשה רבינו גדל על ברכי פרעה. הוא גדל על ברכי פרעה, וכשהוא ישב על הברכיים של פרעה, הוא תפס את הכתר של פרעה, הוריד את זה מראשו של פרעה, ושם את זה על ראשו של משה רבינו. אמרו כל היועצים, הנה. זה הילד הזה, הוא מה שראינו בחלומות, ראינו בקסמים שלנו, שהילד הזה עתיד לירש אותך והוריד אותך מהכיסא שלך, הנה זה הילד הזה. היה שם יתרו. ואמר, מה פתאום, אין לו ילד, לזה אין שכל. מה, אני הוריד לו את הרון, מה, הוריד לו את הכתר? אתם באמת חושבים שיש לו שכל? אה, אין לו שום דעת, אין לו שום דבר. אמר יתרו, אתם רוצים לראות? בואו נביא שני קערות, אחת של גחלים. ואחת של מטבעות מזהב נראה, אם הוא ייקח של הזהב סימן שיש לו דעת, אם הוא ייקח גחלים סימן שאין בו דעת, עצה של יתרו, איזה מזל, תאר לך שמשה רבנו לוקח מהזהב, היו הורגים אותו ואז יתרו, לא היה חתן, פירוש דבר שכל מה שהאדם עושה לעצמו הוא עושה, כמדומני כך מובא בשם החתם סופר, טוב, הביאו לו שתי קערות, אחת גחלים ואחת של זהב, משה רבנו אומר המדרש הושיט את ידו לקחת את המטבעות מזהב, בא מלאך גבריין, נתן לו מכה, הביא אותו לגחלים, ומשה רבנו לקח את הגחלים והכניס אותם לפה, כך אומר המדרש, הכניס את הגחלים לתוך הפה ונכווה לשונו, אומר המדרש וממנו נעשה כבד פה וכבד לשון כמדומני שהרמב״ן כותב שמשה רבינו עד יום מותו עד אלה הדברים אשר דיבר מוישה בראש חודש שבט עד אז הוא לא ביקש מהקדוש ברוך הוא שירפא לו את הלשון אם אתה כבד פה וכבד לשון ריבונו שם, תסדר לי את הלשון אתה יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא לא למה הוא לא ביקש אומר הרמב״ן משה רבינו רצה לזכור כל יום את הנס הזה, שהקדוש ברוך הוא לקח ונתן לו את הגחלים, כעל זה, זה הוא ניצל, הוא אומר אם אני אתרפא איך אני אזכור את זה, זה שאני כבד פה וכבד לשון, אני זוכר כל הזמן את הנס הזה, לכן הוא לא ביקש שהפה שלו יתרפא, כך אומר הרמב"ן, טוב רבותיי, משה רבינו לקח את הגחלים ויכניס לפה, שואל הרשעה, אנחנו לא מבינים, למה בא מלאך והסיט לו את היד? הסיט לו את היד, למה בא מלאך שלקח אותו? חוץ מזה הוא אומר, למה משה רבינו לקח את הגחלים ושם לתוך הפה? שואל השח, שאלה נוספת, אומר, לא מבין. הוא לוקח את הגחלים ביד. ילד קטן לוקח משהו ביד. אז מה, זה חם לו, מה הוא עושה? הוא זורק אותם על הרגע. לא, לוקח את זה, מכניס לתוך הפה. איך אתה לא משחרר את זה על הרגע? חם לך, מה אתה עושה אם אתה נוגע בגחלים? לא שמת לב ונגעת במה שהוא רותח. אז מה, אתה לוקח את זה איתך, שם בתוך הפה כדי לצנן? אתה זורק אותו על הרגע. משה רבינו לוקח את הגחלים, שם בפה, כאילו זה הגלידה. והוא אכן מכניס אותו ועושה שם טיפול בתוך הפה, ומזה, אם הוא נעשה כבד בקבד בלשון, זה פירוש דבר שהוא לא שם את זה לשנייה אחת ופלט את זה החוצה. הכניס את זה בתוך הפה, זה עשה מה שנקרא פעולה חריפה בתוך הפה, עם הלשון ו משה רבינו עשה פעולה בתוך הפה. מה מונח כאן? כותב השח, שמעתי, שבתיה בת פרעה, כשלקחה אותו, מסרה אותו לנהוג אצל המטריות. כמו שהבאנו מקודם את הגמרא, במסכת, במסכת סוטה בדף י"ב, מה שמביא הגאון לווינה בשם הרשב"א, שמכאן האדם צריך לקחת מנקת יהודייה, אף על פי שגם מצרית אפשר, אבל שיעדיף יהודיה. משה רבינו אמר, פשע שעתיד לדבר עם השכינה, אני אנק ממצרית, אף על פי שהוא לא רצה לנהג, המצריות היו דוחפות לו חלב. היו דוחפות לחלב לתוך הפה, אולי ככה, הוא לא יהיה לו כוח לינק, כי הוא עייף, אז לפעמים אתה דוחף לו את זה, ואז כמו שאתה שמנו מבקבוק, יותר קל לו לקחת את זה, ואז הוא ייקח הוא ינק, והיו דוחפות לו חלב לתוך הפה. כותב השח על התורה, לכן באה הגחלת הזאת, לטהר אותו החלב, שנפל לתוך פיו, היה חלב טמא, מה שנקרא בשפתנו, עשה ליבון, לקח גחלים, ועשה ליבון בתוך הפה. פירוש של דבר שמשה רבינו, כדי להכשיר את הפה שלו מאותם טיפות שהמצריות האלה שמו בפיו אז מה עשה? לקח ציווה הקדוש ברוך הוא שיבוא מלאך, יתרו אתן את העצה, יביאו גחלים, הוא ייקח את הגחלים, כביעה ביד לא מדובר, לא כתוב שמשה רבינו, היה לו שלוש אצבעות מקופלות כתוצאה מהכביעה, על זה לא מדברים בכלל, הוא לקח את הגחלים ושם בתוך הפה, מה המטרה של שימת הגחלים בתוך הפה? להכשיר את הפה, להיות פה, מדבר עם השכינה, פירוש הדבר שאפילו טיפה ששמה מצרית בתוכו גם זה אין תיקון רק על ידי ליבון שעשה משה רבנו באמצעות הגחלים. נו, תגיד, אולי זה רק משה רבנו, פשע עתיד לדבר עם השכינה, אולי מישהו אחר זה לגמרי אחרת. אז בואו נקרא דבר מעניין מאוד. בספר עלי ורדים, מסכת סוטה בעמוד ק"א, הוא מביא שהבעל שם טוב הלך לנחם זוג הורים שבנם התינוק נפטר. זוג הורים איבדו ילד בן שנתיים, רחמנא ליטן, אלוקים יצילנו, גידלו ילד שנתיים, וכעבור שנתיים הילד יסלק לבית עולמו. נכנס לבא השם טוב לנחם אותם ואמר להם כך היה גוי אחד, בן מלכים שהתגייר וחי כצדיק גדול ולבסוף מת על קידוש השם תארו לעצמכם, התגייר, צדיק גדול ולבסוף מת על קידוש השם לאחר איכות ימיו ושנותיו הגיע למעלה אחרי שהוא עלה על המוקד, הגיע למעלה מה מגיע לבן אדם כזה? וזה המקום הכי טוב בעולם הבא חצו בית דין שמעלה להכניסו ישר לגן עדן, אומר להם הבעל שם טוב. באה מידת הדין וקטרגה. מה היא רוצה? במשך שנתיים ימים ינק האיש הזה מחלב של אמו, חלב נוכריה. וקטרג מידת הדין בעדו מלהגיע למנוחה ונחלה בגן עדן. אמר, אתה לא תיכנס. הבאנו מקודם את דברי הזוהר, הבאנו מקודם את דברי המדרש עצמו, שמי שרוצה ליהנות מהסעודה, שיהיה לה לבוא, שיהיה לו חיבורים למאכלות אסורות. באה מידת הדין ואמרה, גן עדן מגיע לו, הכל בסדר גמור. שנתיים הוא יענק ממצריה, יענק מגויה, יענק מאמא שלו, ממנקת אחרת, הוא לא יכול להיכנס לגן עדן. מה נגמר בדינו? תשמעו מה הוא כותב הבעל שם טוב, מה שראה ברוח קודשו, שירד למטה למשך שנתיים לעולם הזה, וייוולד כילד יהודי טהור, ויינק חלב יהודי טהור של אמא יהודייה, ובכך יכפר על העבר, וייכנס ישר לגן עדן. אמר להם על שם טוב להורים, ואתם אבא ואמא נבחרתם שאותה נשמה עליונה שעלתה למעלה על שנתיים שינקה מגויה ירדה לכאן, ינקה מאימא שלו שנתיים ועכשיו עולה למקום הכי חשוב בגן עדן ושם הוא יושב זה לזכותכם וזה לזכותה. על מה למדנו? על שנתיים שגוי ינק מגויה התגייר אתה רוצה להביא אותו לשלמות לשלמות הוא יגיע רק אם התיקון הזה של השנתיים שהוא ינק חלב טמא יבוא לידי תיקון בספר שבילי פנחס בפרשת תולדות, מאמר י"א, הוא כותב רעיון נפלא ביותר, רעיון שהבאנו אותו פעם אבל כדאי לחזור עליו לאור הדברים שאמרנו. ישנו תוספות במסכת עבודה זרה בדף י' עמוד ב', מביא שמה תוספות שהאימא של אנטונינוס נתנה את, את הבן שלה, את אנטונינוס, לאימא של רבי, והאימא של רבי לקחה אותו לקיסר ומביא את הסיפור הזה מאוד בקצרה הסיפור מופיע במנורת המאור בהרחבה גדולה, נקרא אותו בפנים כי הוא חשוב לנו, לנושא שאנחנו עוסקים בו היום. תנו רבנן, פעם אחת גזרה מלכות רומא, מלכות עקום, הכוונה למלכות רומא, גזרה על ישראל שלא לימו לבניהם, ובאותו זמן נולד רבנו הקדוש, באותו זמן שהייתה הגזרה נולד רבנו הקדוש, אבא שלו היה רבי שמעון בן גמליאל ומה היה? הקיסר רמה גזר גזרה, יושב ברומא וגזר גזרה שלא ימולו. אמר אביו רבי שמעון מגמניאל, הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו למול, ורשעים הללו גזרו עלינו שלא למול. כיצד אנו מבטלים גזרתו של הקדוש ברוך הוא ונקיים גזרתו של אותו מלך? מיד עמד רבי שמעון מגמניאל ומל את בנו, מל את הבן שלו. כשהודיעו הדבר לפני השר שהיה בעיר הודיעו זה לשר שהיה בעיר הזאת שהתגורר רבי שמעון בן גמליאל שלח וקרא רבי שמעון בן גמליאל אמר לו מפני מה עברת על גזירתו של מלך ומלת את בנך למה אתה עובר על גזירה של המלך הוא אמר לא למול למה מלת? אמר לו כך ציוונו הקדוש ברוך הוא אותנו הקדוש ברוך הוא ציווה למול ואנחנו מלאים. אמר לו אותו השר הרבה כבוד יש עליך שאתה ראש לעומתך הוא אומר אני מאוד מעריך אותך אתה נשיא אני מאוד מעריך אותך אבל גזירתו של מלך היא ואיני יכול החולנך אני לא יכול לשחרר אותך יש חוק שאסור לה מול, מלטה, אני חייב להביא אותך לפני המלך. אמר לו, מה אתה מבקש, מה אתה רוצה? אמר לו, אני רוצה שנשלח אותך אצל המלך, ומה שהמלך רוצה לעשות יעשה בך. אמר לו, אבא של רבי, הרבי, של רבנו הקדוש, עשה כל מה שאתה רוצה, מה, מה שאתה רוצה לעשות, אתה רוצה שילכו לשם, שילכו לשם, מה שאתה רוצה, אני עשיתי מה שקושבוך הוא סביבה. מיד שלח את רבנו הקדוש ואת אמו והלכו כל היום בדרך. שלח אותם ביחד עם השר ללכת להגיע לקיסר ברומא. לערב, אומר הספר מנורת המאור, הגיעו למלון של בית אביו של אנטונינוס. הגיעו למלון של האבא של אנטונינוס, באותו הזמן נולד אנטונינוס. רבי היה תינוק קטן, אחרי ברית מילה, באותו זמן נולד אנטונינוס. נכנסה אמו של רבי אצל אמו של אנטונינוס, היא ראתה שם אותה עם תינוק קטן, אמרה לו, האמא של אנטונינוס, מה תיווך? מה את עושה פה? בדרכים זה תינוק קטן בן שבועיים את מטלטלת אותו? אמרה לו, כך וכך גזרו עלינו שלא למול. ואנחנו מנמלתי את הבן שלי, ועכשיו מוליכים אותנו אל המלך. ואנחנו לא יודעים מה לעשות, כיוון ששמע, אמא של אנטונינוס קף, אמרה לה, אם רצונך, קחי את הילד שלי שאיננו מהול, ותני לי את הילד שלך, בוא נעשה טריידין. את תיקחי את אנטונינוס, ואני אקח את הילד שלך, אני אעניק את שלי, תרים לו את המלך, תראי שהוא יראה שהוא הראל, וישחרר אותך. ולכי ומלתי את נפשך ואת נפש בנך מאת המלך. מיד עשתה כן והלכה למלך, מיד היא עשתה כך והלכה לפני המלך. נכנס אותו השר לפני המלך, האימא של רבי נמצאת שם, של רבי יהודה הנשיא, רבי יהודה הנשיא נמצא שם בתור תינוק, אמר לו, אומר השר האחראי על ארץ ישראל, אדוני המלך, אתה גזרת שלא למול, וזו עברה על גזירתך ומעלה את בנה, עכשיו הבאתי אותה אצלך, ומה שתרצה לעשות בעשה, תפסתי אותה, אתה רוצה, תעשה בה מה שאתה רוצה. אמר להם המלך, אומר המלך לשמשים שם, ראו את בניי אם הוא מהול או לא. לפני שאני הולך להרוג אותו, שנבדוק, נעשה וידוי, ושבאמת בי, הכל בסדר, שבאמת הילד הזה מהול. נמצא שאיננו מהול, בדקו ומצאו שיש לו עורלה, לא מעלו אותו. באותה שעה כעס המלך על אותו השר. אמר לו, מה? אתה צוחק עליי? אני גזרתי על מהול ואתה מביא לי שאינו מהול? אני גזרתי שאסור למול. מה, אתה מביא לי הראלים? מה, אתה עושה ממני צחוק? באותה שעה... היו גדולים יושבים לפני הקיסר, יצאו שם השרים לפני הקיסר, אמרו לו, אדוננו המלך, אנו מעידים, בוודאי שבנה של זו זום ההוליה, מבטיחים לך, עכשיו אם הביא אותו הבן שהוא אדם אימן, הוא שר המילים, הוא אומר לך מה לה? כיוון שאלוהים קרוב הוא להם, וכיוון שהם קוראים לו, מיד הוא עונה להם. שנאמר כי מי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו כאשם אלוקינו בכל קוראינו אליו הם קוראים לקושבוכו ועונה ודאי שהילד הזה מהול רק מה הם באו לפה הם פתח התפללה לקושבוכו וסידר לו עורלה מחודשת המלך לא קיבל את התשובה הזאת מיד כעס המלך ונהרג אותו שר הוא ביטל את הגזרה, רק אם יש אחד מאלה שהיו בשילוב של הגזרה מבטאים את הגזרה, הוא הרג את השר הזה על זה שהוא הטה אותו והביא כאן אחד שהוא הראל וביטל את הגזרה הזאת שאפשר למול ושלח את רבנו הקדוש ואת אמו לשלום. כיוון שחזרו לביתו של אנטונינוס הגיע בחזרה לבית, הוא גר לבית מלון שהיה של אבא של אנטונינוס, אמרה אמו. האמא של אנטונינוס עזרה את הילד שלה בחזרה, היא אמרה, הואיל ועשה לך הקדוש ברוך הוא נס על ידך ולבנך על ידי בני, הפירוש דבר שנעשה נס על ידי ועל ידי הבן שלי, יהיו שושבינים לעולם הבא. הבן שלי והבן שלך יהיו שבינים לעולם הבא. ובשכר אותו חלב, שיענק אנטונינוס מאמו של רבנו הקדוש, הרי כל אותו הזמן, האימא של רבי העניקה אותו, זכה ולמד תורה ושימש את רבנו הקדוש, ונעשה מלך לאומתו, וירש העולם הזה והעולם הבא. זהו הסיפור על רבנו הקדוש, שינק מהאימא של אנטונינוס, כידוע לכולם. הוא שואל שאלה מאוד יפה, ידוע לכולם, הגמרא במסכת בבא מציאה מספרת שרבי סבל איסורים נוראים, חלק אומרים היה לו אבן במקום יציאת הנקבים, הוא לא יכל להתפנות, היו שומעים אותו ספנים שבים. במדרש כתוב, במדרש רבה, בראשית רבה, בשתי מקומות כתוב, שהוא חש בשיניו 13 שנה. כך כתוב בריש ישראל רבו ל"ג, וחשש רבי בשיניו 13 שנה, בריש ישראל רבו צדיק ו, וחשש רבינו הקדוש 13 שנה בשיניו, וכל אותם י"ג שנה, לא מתה חיה בארץ ישראל, אישה שילדה לא מתה בארץ ישראל ולא הפילה אישה עוברה בארץ ישראל, אישה לא הפילה את העובר שלה בארץ ישראל. נו, כל אחד שואל את עצמו מה קרה? על מה רבי סבל כל כך הרבה איסורים? מה התשובה שכולנו יודעים? ורחמיו על כל מעשיו, הוא אמר באותו רגע שרבי הלך ברחוב ועגל אחד ברח ונכנס מתחת לגלימה של רבי ואמר לו רבי לך כי לכך נוצרת, לך להשוחט כי לכך נוצרת, באותו רגע בא לו איסורים על ידי מעשה באו, אומרת הגמרא, על ידי מעשה הלכו, כאשר פעם אחת מספרת הגמרא, העוזרת של רבי רצה לפנות מתוך הסלון חולדה שהטילה שם גורים, ואמרת תשאיר אותה ורחמיו על כל מעשיו, באותו יום פסקו האיסורים. אומר הספר שבילי פנחס, רעיון מאוד מאוד יפה לאור הדברים האלה. הוא אומר זה ודאי מה שכתוב בחז"ל קודש קודשים. הוא אומר שרבי קיבל על עצמו איסורים, הוא אמר אני מקבל על עצמי איסורים, והקבלת איסורים האלה, 13 שנה שהוא קיבל אותם בשיניו. אומר הספר שבילי פנחס רעיון מאוד יפה. רבי ידוע לכולם, הוא מסדר את התורה שבעל פה, רבי הוא סידר את המשניות, ופעם הסברנו בשיעור בפרשת ויחי שלכן רבי פתח במשנה הראשונה ממתי קוראים את שמה בערבית כדי לייקר את יעקב אבינו כי רבי הקדוש הוא שורש נשמתו של יעקב אבינו כמו שמביאים המפרשים המגלה עמוקות ועוד שקראו לו רבי יהודה הנשיא נשיא זה ראשי תיבות נשמתו של יעקב אבינו והיות ויעקב אבינו תיקן את תפילת הערבית לכן זאת הסיבה שלכן של מה זאת הסיבה שהוא פתח ממתי קוראים את שמה בערבית אף על פי שזה מסכת ברכות מסכת ברכות הייתה צריכה לפתוח בענייני ברכות הוא פתח בקריאת שמע של ערבית כי יעקב אבינו הוא קבע את תפילת ערבית כדוע לכולם כמו שהתורה מביאה בפרשת ויצא. אומר הספר שבילי פנחס רעיון מאוד יפה. רבי הוא מסדר התורה שבעל פה. אם הוא מסדר התורה שבעל פה, פה כמו שנאמר אצל משה רבינו, פה שעתיד לדבר עם השכינה יינק ממצריות, אז מה עשה אצל, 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 אצל משה רבינו, כותב השח, שהוא לקח גחלים כדי לטהר את הפה שלו. רבי אמר אני שינקתי מהאימא של אנטונינוס ואני הולך לתת תורה שבעל פה, תורה שבעל פה במה נדרשת? אנחנו, כל מי שאומר קורבנות, אומר רבי ישמעאל בבוקר מה אומר? ב-13 מידות שהתורה נדרשת בהם. 13 מידות שהתורה נדרשת בהם אומר רבי, הפה הזה שינק מהאימא של אנטונינוס צריך טיהור, איך הוא יטוהר? 13 שנה של כאבים בשיניו כדי לטהר את אותה יניקה שהוא ינק מהאימא של אנטונינוס, ללמד אותנו עד כמה הנושא הזה של מאכלות אסורות, עד כמה זה נורא. אנחנו ברוך השם נמצאים שעות ספורות רק לאחר צאת חג הפסח, ברוך השם אכלנו שבוע שלם מצות, נהמה דה נאמא דמנותא, דה דאסבתא, האוכל הזה שהוא אוכל של אמונה, הוא אוכל, של, אוכל של, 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 של רפואה כמו שכותב הזוהר הקדוש, כולנו יודעים מה שכותב רב צדוקו קורמי לובלין בספרו מחשבות חרוץ יש לכל בעל חיים, יש שני סימנים, שכאשר צריכים לשחוט את הבהמה, שוחטים את הסימנים האלה. מה זה קנה ובשת, קוראים להם סימנים. הסימנים האלה, קנה, באחד הוא נושם, ובוושט הוא אוכל. יש לנו כאן שני חלקים, והם נקראים סימנים. כותב רבי צדוק, הם מלובדים, הקנה והוושט נמצאים גם אצל האדם, הם סמוכים זה לזה. אחד מוציא דיבור ומוציא קול, והשני... אתה מכניס לתוכו את מאכלים, אחד מכניס ואחד מוציא, אלה שני הדברים שיש לך, ושניהם נקראים בשם סימנים, כי אלה סימני האדם. סימני האדם האחד הוא מה האדם מכניס לפה, והשני מה הוא מוציא מהפה. השבת אנחנו מדברים על הוושט, מה מותר לנו להכניס לפה, מה מותר לנו לאכול, מה אסור לנו לאכול, זה החלק של הוושט. בשבוע הבא נדבר על החלק של הקנה, זה עניינים של דיבורים אסורים, של לשון הרע ורכילות, כל הדיבורים האסורים שהתורה מדברת עליהם בפרשת תזריע מצורע. ואלה שני הדברים האלה, אלה הדברים של קנה ושוושט, אלה הסימנים של האדם. אומרים לנו חז"ל, תדע לך אומות העולם שאין להם שום קשר לשרצים ורמסים יכולים לאכול כי הם לא חיים זאת החיה למה חיה מלשון חיים כי אנחנו נסתובנו לא לאכול, כי בנו נאמר ואתם מדביקים, מהשם אלוקיכם חיים כולכם היום. אנחנו נמצאים בתקופה קשה מאוד, כולנו היינו בטוחים ומצפים ומיוחלים שבאמת נזכה בעזרת השם לפסח לבואו של משיח, אבל עדיין פסח לא נגמר, יש לנו עדיין שבעת ימי המילואים, יש לנו עדיין שבעה ימים נוספים על החג, בשבת בשב, אומנם כבר שבת מברכים חודש אייר, אבל אנחנו נמצאים בחודש ניסן וחז"ל אמרו לנו בניסן יגאלו ובניסן עתידים להיגאל כולנו תקווה בעזרת השם שאם לא זכינו בפסח לבואו של משיח אין ספק שכולנו בניסן עוד יכולים להתגאל בעזרת השם יש לנו את שבוע הבא והקדוש ברוך הוא בעזרת השם יתמיד את בריאותם של כל הבריאים וירפא את כל החולים ונזכה כולנו בעזרת השם מה יאמר למלאך המשחית הרף ונזכה כולנו בעזרת השם לחודש טוב ומבורך יחדש עלינו הקדוש ברוך הוא את החודש הבא עלינו לטובה ונזכה כולנו ויקבץ נידחינו מארבע כנפות הארץ חברים כל ישראל ונאמר Marmen.